ועכשיו אליך במודיעין, עידו טאובר. בוקר טוב. שלום, שלום רונה, בוקר טוב. מה שלומך? אנחנו מצוין, אנחנו פה עם תוכנית מלאה בדברים, אבל נחזור עוד אלייך למבזקי החדשות. רונה, תודה רבה לך. תודה. שלום לכם, צופים יקרים. עכשיו בוקר בערוץ 14, אנחנו איתכם עד השעה 12, עם כל העניינים על סדר היום ועוד כמה דברים מסביב. וכבר אני רוצה להגיד בוקר טוב לעורכת הדין נילי נאורי. בוקר. Israel is forever, מה נשמע? בסדר. הרבה דברים על סדר היום. המון. מה תפס אותך בעיקר? מה הנושא? האמרה של האומללה של עומר בר לב, שאומר שתת מזכירת המדינה האמריקאית התעניינה באלימות המתנחלים, ובמקום להשיב לה שמה זה, כמה גרפיטי על בית לעומת גל טרור שאנחנו חווים מהערבים, הוא באמת מתמקד בעניין הזה. ואני טועה בעצם לאור המאורעות תשפ"א שאנחנו חווינו, אנחנו בעצם נמצאים עם שר לביטחון פנים שהוא ממש דומה לרמטכ"ל. הוא צריך להיות רמטכ"ל בתוך המדינה, כי יש לנו אויב בתוך המדינה. ויש לנו כאן מייסד ממייסדי שלום עכשיו, ובן אדם שמונה ואושר על ידי מי שחשב שהוא 10% ימינה, על ידי איילת שקד, שאמרה שהוא כנראה התבלבל, כי המתנחלים הם מלח הארץ, אבל בעצם היא זו שהתבלבלה. וכל התקווה חדשה וימינה הם אלה שהתבלבלו, ועכשיו הם רואים את התוצאה, אבל עכשיו הם לכודים ולא יכולים לעשות דבר, כי הג'וב כנראה הרבה יותר חשוב מהאינטרס הלאומי. השאלה אם הם העלו בדעתם, כשהם התחילו את כל העניין הזה, אם הם ידעו לאן זה הולך להוביל, אם הם ידעו זה חמור מאוד, גם אם לא ידעו זה חמור, אבל זו בהחלט בעיה. אבל יש פתרון לעניין עומר בר לב. אני אספר לך שהבוקר הוא אומר, אתם לא מבינים, אני אסביר לכם מה היה. בטוויטר פשוט יש הגבלה של כמה תווים אפשר להקליד. אז רק כתבתי את הנושא הראשון, אבל היו לי עוד המון דברים לכתוב. הוא רצה להוסיף שם גם כל מיני מתכונים למרקים ולדברים. היה לו עוד המון נושאים לדבר, אבל בטוויטר לא הכל נכנס. זה התירוץ הבוקר של עומר בר לב. איך אומרים? כשיש הגבלת תווים בטוויטר, אז אתה בוחר בקפידה מה אתה כותב, ויודע לדעת את הדברים הנכונים והמדויקים. ואם הוא בחר לכתוב את הדברים שהוא כתב על אלימות מתנחלים, אז זו כנראה דעתו, וכפי שאמרת, צודקת לחלוטין, וזו האג'נדה שהוא מייצר. בהחלט. ממש כך. איתנו גם היום אתה ישלב מדסק הדיגיטל של ערוץ 14, אתה עם החדש אצלנו. בוקר טוב. אז קודם כל, הכותרת הראשית באתר, כמו שרונה אמרה, שער העיתון של הטיימס, של הטהרן טיימס, במסר לישראל שמרו מרחק עם כל מיני מטרות בישראל. אנחנו כמובן עוקבים אחרי משפט נתניהו היום, חקירה נגדית של ניר חפץ, היום ה-11 לעדות שלו, היום השביעי לחקירה נגדית, ואנחנו גם בשידור חי בפייסבוק, אז אתם מוזמנים להגיב, ואנחנו נשתדל להקריא חלק מהתגובות גם. יפה מאוד, אז מוזמנים כל הצופים להגיב בפייסבוק של ערוץ 14, ובעצם להיות שותפים כאן לדיון באולפן. אנחנו נתייחס לתגובותיכם. תודה אתה כמובן נשאר איתנו עם כל הדיווחים והעדכונים. נילי, אני רוצה כבר לעבור איתך לנושא הראשון. אחת המחלוקות שיצרו זעם בקרב הציבור בישראל, החלטות של הממשלה הנוכחית, היא המיסוי של המשקאות הממותקים. אתמול החוק הזה מאושר באופן סופי, בעצם קורם עור וגידים ויוצא לדרך. ואני רוצה לצרף לשיחה שלנו את הפרופסור רונית אנדוולט, שהיא התזונאית הראשית במשרד הבריאות. שלום לך ובוקר טוב. בוקר טוב. אז קודם כל, בואי תסבירי לנו, לצופים, בעצם החוק מאושר אתמול, מה הדברים העיקריים שהחוק הזה כולל? בעצם מה שהחוק אומר, זה צו למעשה, שאומר שמשקאות שיש בהם סוכר, מעל 5 גרם סוכר ל-100 גרם, בעצם יקבלו מס של שקל על כל ליטר, ומשקאות מתחת ל-5 גרם סוכר, או מיצים טבעיים, או משקאות עם תחליפי סוכר, יהיה להם 70 אגורות מס לליטר. זאת אומרת, בעצם, עלאה של המחירים של המשקאות הללו,
מתוך בעצם כוונה לנסות ולשנות את תמהיל רכישת השתייה על ידי האוכלוסייה, כי אנחנו יודעים שיש קשר בין שתייה של המשקאות הללו ובין עלייה בסיכון לסוכרת, לסינדרום מטבולי ולמחלות נוספות. ולכן, מאחר וזה לא מוצר חיוני, אפשר לחיות בלעדיו. המטרה של המס היא לא לגבות כסף מאנשים, אלא בעיקר לעודד צריכה יותר נמוכה של זה, או בכלל כמה שפחות. נכון, אז בעצם כפי שאת אמרת עכשיו, ואומרים גם במשרד הבריאות אצלכם, שהנושא הוא לא גביית יתר ולא מנסים לקחת כסף מהאזרחים, אלא עניין ממש בריאותי לבריאות האזרחים, ואולי באמת את בתפקיד ראשית במשרד הבריאות, תסביר לנו עד כמה מסוכנים המשקאות הממותקים שאנחנו צורכים. תראה, זה, קודם כל זה מוצר לא חיוני, כן? זה מים עם סוכר, או מים עם תחליף סוכר, או מיץ שיש בו כמות גדולה של סוכר זמין, ולמעשה זה לא תחליף חיוני לבריאות שלנו, כן? אנחנו צריכים לתזונה שלנו פירות, ירקות, קטניות, גנים מלאים, תוצרים מהחי, ואנחנו לא זוכרים שתייה מתוקה או ממותקת בשביל לחיות. ומצאו שבעצם אנשים שצרכו את השתייה הזאת, וככל שהם צרכו יותר, ככה הם העלו את הסיכון שלהם גם לתחלואות כרוניות שונות, כמו השמנה, סוכרת ומחלות נוספות, וגם לתמותה כוללת. ולכן בעצם ההמלצה שלנו היום היא להפחית ככל האפשר את השימוש בשתייה הזאת, וכשמסתכלים בעולם מה האמצעים היעילים ביותר להפחית שימושים, אחד האמצעים זה סימון, כמו שעשינו באמת לפני שנתיים, לסמן את המזונות והשתייה שיש בהם הרבה סוכר או נטרן או שמרקבול, ואמצעי נוסף הוא אמצעי של מס. ויש כבר מעל 50 מדינות שמיסו, מרבית המדינות מיסו שתייה מתוקה, חלק מהמדינות מיסו שתייה עם תחליפי סוכר, פחות מדינות מיסו מיצים, אבל בעצם לכל השלושה יש השפעות פחות טובות על הבריאות, ולכן אנחנו אמור לשתות מים. מי הברז בישראל הם בטוחים, הם טעימים, ובעצם בכל מקום ציבורי היום, בכל מתקן ציבורי, מחויב שיהיה בו מים קרים זמינים, ואנחנו מודדים את האנשים לעבור לשתות מים, ואת הכסף הזה להשקיע במזון בריא. כן. אבל אם באמת הבריאות היא הנושא כאן, ואני לא חושבת לאור ההתייחסות של הממשלה הזאת בעניין הקורונה, אני לא חושבת שהבריאות של עם ישראל הוא באמת בעדיפות ראשונה, אבל אם זה העניין, אז במקום להטיל מס, האם לא היה יותר הגיוני, נגיד, להפחית את המחיר של המים המינרליים או של מיצים טבעיים? או שבעצם המטרה הייתה באמת לגבות מס כדי לקזז את הסכומים האדירים שהם צריכים להעביר לאבס? המטרה של המס היא לשנות התנהגות. לכן זה לא מס על מים או על מים מינרליים, אלא זה מס על שתייה שמזיקה לבריאות. ודרך אגב, אנחנו לא רוצים שאנשים ישתו מים מינרליים, אנחנו רוצים שאנשים ישתו מי ברז. אין סיבה לשנות מים מינרליים, זה מי ברז ששמו אותה בבקבוק. אין סיבה לשלם על בקבוקים של מים, אפשר לקבל מים ללא תשלום. והסיבה המרכזית שמשתמשים בסינטקס, ודרך אגב, משרד הבריאות רוצה את הבריאות של האוכלוסייה, אני לא יודעת מאיפה החלטת את מה שאמרת עכשיו, אין לו שום עניין אחר חוץ מהבריאות של האוכלוסייה. אז גם המס הזה שהיינו שותפים לו, זה לא יוזמה שלנו, זה יוזמה של רשות המסים, אבל בהחלט אנחנו בעד המהלך הזה, בגלל שיש לו השלכות בריאותיות. וממחקרים העולם נראה שבמדינות שהטילו מס על שתייה, אז באמת הייתה ירידה בצריכה שלהם, וזו המטרה שלנו. המטרה שלנו לא לגרום לעומס כלכלי על הפרט, אלא להפך, לעבד אותו לעבור לרבות דברים אחרים שיותר בריאים עבורו. כן, בעצם פרופסור אנדוולט, ענית גם על השאלה הבאה שרציתי לשאול עם השוואה לעולם, מה קרה כשהעלו את המס, ואמרת שבמדינות שהעלו את המס ירדה הצריכה. אני רוצה לשאול אותך לגבי ההתנגדות לחוק הזה, כי שמענו התנגדויות, ובכל זאת, בהשוואה לחוק החד פעמי, המיסוי על החד פעמי, שגרר התנגדות גדולה מאוד, בעיקר בקרב המגזר החרדי שצורך חד פעמי בכמויות גדולות, ולא, שוב, זה לא עניין בריאותי, זה עניין של נוחות וקושי מאוד גדול לטכני, יכול להיות שכאן במיסוי המשקאות הממותקים ההתנגדות הייתה פחותה יותר? אתם מרגישים את זה? אני חושבת שהיא
תראה, התנגדות יכולה להיות מכל מיני מניעים. ההתנגדות יכולה להיות כלכלית, ההתנגדות יכולה להיות התרגלות. אתה יודע, אנחנו מתרגלים לשתות שתייה מתוקה, וקשה לנו להפסיק את ההרגל הזה. דרך כלל זה אחד הקשיים שיש כבר מגיל מאוד, מאוד צעיר. יש פרסום אגרסיבי לזה. יש הרבה אנשים שמרוויחים מזה שאנחנו שותים את השתייה הזאת. אז ברור שמי שחושב שבגלל המס הוא ירוויח פחות, הוא לא יהיה מאושר מהמס הזה. אבל בגדול, רוב הציבור, גם הרפואי וגם האחר, מבין שבעצם הדברים האלה לא נחוצים, ולכן באמת רצוי להפחית את השימושים שלהם. כן. אז בהחלט, עם היציאה לדרך של חוק המיסוי על המשקאות הממותקים, נאמר גם ונזכיר כי מיץ הענבים לקידוש הוחרג מהחוק הזה, על מנת לאפשר לאזרחים להמשיך לקנות את מיץ הענבים לקידוש באופן חופשי וללא מיסוי. אנחנו מודים לך מאוד, הפרופסור רונית אנדוולד, שהיית איתנו, את הדיאטנית הראשית, התזונאית הראשית במשרד הבריאות. תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה. אני רק אגיד מילה לגבי התירוש. כן. הרעיון לא לשתות את זה חופשי, אלא לשתות את זה במשורה, כי גם בזה יש הרבה סוכר, אבל באמת זה לא מקבל מס בגלל הצרכים המסורתיים שלו והסימבולים. ולכן בעצם הוא הוחרג, אבל באמת מתוך הבנה ששותים אותו בכמות קטנה. בהחלט כך. כן. אז העברה במקומה. תודה רבה לך. תודה. כל טוב. תודה. טוב, נילי, את אומרת, לא בטוח שזה רק עניין בריאותי, אולי מסתדרים שם עוד כמה דברים, להרוויח עוד כמה שקלים שיהיה אפשר לתת לשותפים הקואליציוניים. אני בטוחה שתפקיד הדיאטנית הראשית היא אכן לדאוג לבריאות שלנו. לא התכוונתי אליה, אלא להחלטות של הקואליציה. את אומרת, יש עוד גורמים. כן, בהחלט, וגם כשרואים את ליברמן, שבעצם כן משתמש בכוסות חד פעמים בישיבות שלו, אז רואים עד כמה בעצם ההחלטות האלה הן לא לבריאות שלנו או לאקולוגיה, אלא רק בעצם לצרכים קואליציוניים. נכון. אז מי שאתמול התייחסה לעניין המיסוי על המשקאות הממותקים בכנסת היא חברת הכנסת קרן ברק מהליכוד. בואו נראה דברים שלה מאתמול, בבקשה. קרן ברק. אז קודם כל... תמיר. לחיים. חכי קצת. בבקשה. קודם כל לחיים. חיים. אני מעדיפה לשתות מיץ. מאשר לאכול את כל הלוקשים שמוכרים כאן, אז לחיים. דבר שני, אני אומרת את זה בכל מקום, המטרה הייתה הפוכה. קודם כל, מסמים מס, ואחרי זה מסמים את המטרה. אז סבבה שכל המצקצקים וכל היפי נפש מנסים עכשיו להפוך את זה לחזות הכל. אבל אם המטרה הייתה באמת בריאות הציבור, אז בריאות הציבור עושים בדרכים חינוכיות. כן, אז זו ההתייחסות של קרן ברק, מתחילה עם כוס מיץ תפוזים ולחיים שם בישיבת הוועדה. שוב, הביקורת מהאופוזיציה היא ברורה. השאלה בסופו של דבר, האם באמת זה יביא לעלייה או לירידה של הפגיעה בבריאות הציבור? וזה דבר שהוא חשוב, זאת אומרת, הבריאות היא חשובה. את שואלת ורבים שואלים, מה המניעים הנוספים של הדבר הזה? ומה מסתתר בעצם מאחורי הקלעים של, כן, של המיסוי? כן, בדיוק. אם לא היה הקשר ספציפי מסביב להחלטות האלה ולכל המיסוי הנוסף, תראה, למשל, שמעתי שבעצם הם גם כן הטילו מס על הסיגריות האלקטרוניות. אז בעצם אלה שמנסים להיגמל מהסיגריה יחזרו לטבק היותר רעיל. אז נכון. לכן אני ממש טועה לגבי המניעים, כן. של הקואליציה. אוקיי, אז אנחנו נשאר עם הסימני שאלה המהדהדים הללו, וכבר נעבור לעניין הבא. מות הפעוטה אדלה סולין, מסרוך של קפוצ'ון בפעוטון בקריית גת. כתב הדרום שלנו, אריאל עידן, ביקר אתמול בבית האבלים של משפחת הסולין. רק שתחזור, כן, ותגבוד, ואחרי שלושה ימים הוא מודיע לנו שנפגע המוח חזק, לא הגיע חמצן הרבה זמן. כן, אומר לכם הרבה זמן, זה הרבה זמן. זהו סיפורה הטרגי של אדלה סולין בת השנתיים, שנחנקה למוות מסרוך של קפוצ'ון בגן ילדים בקריית גת. בשבוע שעבר, אדלה הלכה בבוקר לגן הילדים בעיר, ואיש לא תיאר לעצמו איך זה ייגמר. בשעת ההפסקה, אדל שיחקה עם חברותיה בחצר הגן ונחנקה מסרוך של קפוצ'ון שנחרך סביב צווארה,
במשך שבוע שלם נאבקו הרופאים על חייה של אדל הקטנה, ולבסוף נאלצו לקבוע את מותה. היא השביעית, רגעה מתוקה, טיפלנו בה בטיפול מסור, קיבלה כל מה שצריך, הייתה מחוברת אליי חזק מאוד. זהו, זה חוסר שאי אפשר להסביר אותו. המשטרה ממשיכים לחקור את נסיבות האירוע, וכבר נשמעים הקולות על כך שהאירוע הזה יכול היה להימנע. קפוצ'ר נראה תמים, אך כשמחובר עליו שרוך, הוא עלול להיות מסוכן, במיוחד לילדים קטנים. השרוך עלול להתאפס במתקני שעשועים, בסורגי המיטה, ולהיקרח סביב צוואר הילד, להביא לחנק, עד למצב של מוות, כמו שראינו במקרה הטרגי האחרון. תקריות חריגות במעונות וגני ילדים כבר היו בעבר, אך אין ספק שהאירוע האחרון כואב ומחריד במיוחד. כן, אדלה סולין, זכרונה לברכה, ואנחנו בעניין הזה רוצים לשוחח עם יערה שילה, מומחית לגיל הרך ממכללת אפרתה. שלום יערה. שלום. אז אנחנו נאלצים לדבר אחרי מקרה מאוד מאוד טרגי, וקודם כל אני רוצה התייחסות שלך, של הבנה בעצם עד כמה מסוכן לילדינו בגני הילדים. טוב, אני אתחיל, אתה יודע, אני תמיד אוהבת קודם סדר, אז קודם כל תנחומים למשפחה, זה משהו שאי אפשר לעלות על הדעת. אני מאתמול העיניים שלי לא מפסיקות לדמוע. לצערי הרב, אדל היא לא הראשונה שאני מתה במסגרות של גילאי לידה עד שלוש מרשלנות. תעקוב אחרי הדיווחים בשנים האחרונות, כל פעם רשלנות אחרת. ואפשר לדבר על הסכנות, הרי תמיד יש סכנות. עיפרון בגן זה סכנה, מספריים בגן זה סכנה. יש מיליון סכנות. השאלה מי המבוגרים המשמעותיים סביב הילדים, והשאלה זמן תגובה שהמבוגר יכול לתת. אז יש פה הרבה שאלות גם של מדיניות. אני בדרך כלל לא מדברת לגופן של מטפלות, יש המון המון מטפלות טובות. ויש כאן מחדל אמיתי של זמן תגובה. כי לפחות במה שאני מבינה, אם היו מגישים עזרה מהר, יכלנו למנוע את הסיפור הזה. ולכן אני חושבת שאני רוצה דקה למדיניות, ברשותך. כן. אם הם, כל הכסף שהם לוקחים על המיסוי, שיעבירו לגילאי לדעת שלוש, בבקשה. אז בואי תסבירי, איפה בעצם צריך את הכסף, לאיזה משאבים? ישראל היא, ברוך השם, אני בעד, בסדר? עם שיעור הפריון הגבוה ביותר. יחס מטפלת לילד הכי נמוך בעולם. זאת אומרת, קוראים לזה תקינה במושג המקצועי. יש בתינוקות מטפלת אחת על שישה ילדים, בפעוטות עד גיל שנתיים וקצת 11 ילדים, 9 ילדים ואחר כך 11 ילדים. זה לא אנושי. זה לא אנושי. עכשיו, זה התקינה. אחר כך יש לך חוסר הכשרה. אחר כך יש לך את כל הסיפור של תפוסה וגודל המעון. אחר כך יש לך חוסר הדרכות במעונות. יש כל כך הרבה כשלים במדיניות, ואם אני הולכת עוד פעם לבריאות, הרי מה הם רוצים? הם רוצים להניח תשתית. כל התשתיות בגיל הרך לצערי הרב, אין תשתיות. בגילאי לידה עד שלוש, אין תשתיות. איש הישר בעיניו יעשה, וגם עכשיו שיש את החוק, הוא מזערי. אנחנו מחכים בקוצר רוח כבר למעבר של משרד החינוך, למרות שאני כן. לא יודעת אם כאן זה היה עוזר, כי בסוף זה אנשים. אז איזה מבוגר משמעותי הילד פוגש? ואם הוא יודע גם להקפיד על נהלים. כמובן. נילי באולפן. כן, אני רוצה להמשיך בעניין של המדיניות. יודעים, כלומר, החשש שעלה הוא שבעצם הגננת הייתה עסוקה בפלאפון במשך רבע שעה עד שגילתה שיש בעיה. למה בעצם גננת צריכה להיות עם פלאפון בתוך המעון כשהיא אמורה להשגיח על הילדים באמת בכל דקה? ודבר שני, אנחנו יודעים שלא הייתה לה הכשרה, דיברת על זה, הכשרה להחיות, לנסות לעשות אחיה לילדה, והיא הייתה צריכה ללכת ולהזיק את המנהלת. למה לא נותנים גם כן קורס של עזרה ראשונה לכל גננת שהיא תדע איך לטפל באופן מיידי?
נילי, קודם כל, אני לא יודעת אם את יודעת, עד אישור התקנות של החוק, באמת לא היה צריך כלום. תקנות חוק הפיקוח, שנאבקו הרבה אנשים, אנחנו פעילים המון זמן סביב הדבר הזה, עד אז כל אחד באמת יכל לעשות מה שהוא רוצה. ובאמת, היום בהכשרה, חייב, עזרה ראשונה והתנהלות בטוחה. למה, מה קרה שם ולמה לא אכפו את זה שאין פלאפון בכיתות? אז זה תמע בעיניי. בדיוק היה התכתבות מאוד גדולה בקבוצות שלנו, בקבוצות וואטסאפ, ואם יש נועל לא להכניס פלאפון או אין נועל. האם לקחת להם את זה כשהם באות לעבודה, או האם לכבד אותם ולהגיד להם לא להשתמש? הסיפור הוא, מי מגיע? נילי, כמה משלמים, את יודעת? למטפלת? איך אמרה לי מישהי אתמול? שהיא הייתה מטפלת טובה במסגרות שהכרתי. יערה, הגשתי את ההתפטרות, קיבלתי עבודה בקניון, אני הולכת לעבוד בקניון. אני לא צריכה את האחריות ואת הכאב ראש הזה. כן. יערה, אין את... מעמד למקצוע הזה. כן. יערה, דיברת איתנו לא מעט על הנושא הזה של הגיל הרך, של גילי לידה עד שלוש, ואת מספרת על כך שהם מחכים כבר לזמן שהאחריות תעבור למשרד החינוך, כן. וכשתעבור האחריות יבוא לציון גואל, או שיש עוד הרבה עבודה? תראה, קודם כל אני מברכת את דלית שטאובר, המנכ"לית החדשה, יש לה ניסיון רב, אחרי הכל היא עשתה את ה... את המעבר ואת היישום של חוק טרכטנברג, אז אני מאמינה שבמעבר הזה גם יהיה לה המון כוח וידע ומקצועיות לעשות את זה על הצד הטוב ביותר. תראה, זה התחלה. זה התחלה שיצטרכו הרבה לעבוד, כי זה לא מעבר טכני, זה מעבר מהותי, זה מקונספט של... תעסוקת נשים לחינוך ילדים. זה יהיה תהליך עד שיעבירו את כל ההכשרות, עד שיבינו. אני חושבת שגם המשרד עצמו עובד קשה, והוא לוקח על עצמו שנה של לימוד ומעבר כמו שצריך. אבל אם אתה שואל אותי אם בא לציון גואל, אני חושבת שזה, אתה יודע, זה הפרוטוקולים. התחלנו. בעזרת השם. כן, בהחלט. יערה שילה, מומחית לגיל הרך במכללת אפרת, תודה לך על הדברים. אני רוצה רגע רק עוד משהו. כן, במשפט. אני רוצה להציע לשרת הכלכלה, לאורנה ברביבאי, לשרן השכל, לכל מי שפותח היום איזושהי וידה בכנסת, תעמדו דקה דומיה בשביל הדל. כן, בהחלט. שלא נעסוק בנושאים המצערים הללו. אני מאוד מקווה. ושוב חיבוק למשפחה, אין לי משהו. ממש כך. תודה. להתראות. אנחנו קופצים לעדכון דיגיטל, אתה איש הלב? כן, קודם כל אנחנו רוצים להרגיע את התושבים באזור חיפה, יש שם תרגיל, ולכן לפני מספר דקות נשמעו שם אזעקות, אז אנחנו מזכירים רק תרגיל, okay. מקווה שתרגלתם, נכנסתם לממד ויצאתם. תרגיל בלבד באזור חיפה, האיראנים לא הוציאו לפועל את מה שהם שחררו הבוקר בעיתון. נכון, בינתיים לא. אוקיי. Okay. אז זה בהחלט עדכון חשוב. נילי, את לא מאזור חיפה, נכון? לא. הכל בסדר שם. הנושאים האלה באמת מצערים ולא צריכים לקרות. רגים. השאלה אם באמת יבוא השינוי המיוחל כשהאחריות על אותם גילאים תעבור למשרד החינוך, אי אפשר לדעת. מנכ"לית חדשה. משרד החינוך לא פשוט היום עם השרה והדרג המקצועי. זה עניין של ימים יגידו, אני חושב. נכון, והאמת היא שמה שקרה, ובעקבות זאת בעצם פוטר המנכ״ל ממשרד החינוך, הוא דבר שצריך ממש חקירה, כי אם אנחנו לא באמת יודעים מה קורה בבתי הספר, זה דבר שהוא מאוד חמור. ההורים צריכים לדעת וצריכים לקבל את ההחלטה אם לשלוח את הילדים לבתי ספר, אם לאו, כפי שדווקא החליט פעם ראש הממשלה בנט, הוא החליט לא לשלוח את הילדים לבתי ספר, אבל אם אנחנו לא יודעים מה באמת קורה, אז אין לנו אפשרות לבחור. מי שעכשיו נבחרה כמנכ"לית חדשה, היא הייתה מנכ"לית בזמן גדעון סער. אז כנראה שבעצם גדעון סער רוצה קצת לפקח על שאשא ביטון, מי שהייתה אמורה להיות ממלאת מקום ראש הממשלה, אילו היה נבחר, אני מזכירה. בהחלט כך. אנחנו מכאן יוצאים להפסקת פרסומות. מיד לאחריה ננסה להבין מי מאיים על הרב קניבסקי ומדוע. תישארו איתנו. שלום,
שלום לכם, עכשיו בוקר בערוץ 14, איתכם עד השעה 12, ואנחנו כבר בעניין הבא, והשאלה היא עד כמה רחוק יכולים להגיע מתנגדי החיסונים. מסתבר שרחוק ממש. אתמול דיווח כתבנו לענייני דתות קובי בורנשטיין על איומים על חייו של הרב קנייבסקי, זאת ברקע המחלוקות בעניין החיסון לקורונה. הנה הדברים. אתם אמרתם הרב להגיד את זה. הרב לא אמר להתחסן, אף אחד לא אמר. אנחנו נטפל בכם, אנחנו נגיע אליכם, כולכם. מזה תקופה שנציגי משרד הבריאות במגזר החרדי נתונים להכפשות, איומים ברצח להם ובני משפחותיהם, והטרדות בלתי פוסקות על ידי מתנגדי החיסונים. כעת זה הגיע גם לרבנים. בשבוע שעבר שיגרו מתנגדי החיסונים מכתב, ובו איום מפורש ברצח, לראש ישיבת יקירי ירושלים, הגאון הרב יהודה כהן. אני פותח את זה, רואה את זה. צילפו לזה איזה אלון שהוציאו, כי נראה שיש כמה וכמה רבנים נגד החיסון. אז צילפו את זה, ואיזה גם כן חיבלו אותו על זה. סופך קרב הם הזהירו וחתמו בשם גואלי אדם. בימים האחרונים הם הגיעו גם לביתו של מנהיג הציבור החרדי, הרב חיים קנייבסקי. מתנגדי החיסונים השאירו הודעות מאיימות לו ולבני משפחתו, ובין היתר הם איימו, נהרוג אתכם, נגיע אליכם אחד אחד, ואם לא תצא עברה שהרב מתנגד לחיסונים, סופכם יהיה קרב. זה אולטימטום שאתם חוזרים בכם, תפסיקו לבזות את הסבא. אוסף של חלות. בעקבות כך תוגברה הבטחה סביבו של הרב, ומקורביו מספרים כי הם חוששים לחייו. אני יודע שגורמים לפחות בפיקוח עירוני מסתובבים, עושים פטרולים ליד הבית. נכון שבעבר היו כבר כמה מקרים של אנשים הזויים, אבל פה מדובר באנשים שמגיעים במרוכז מרשתות חברתיות, ופשוט האיומים הללו הולכים וצוברים את תאוצה. מי שנתון גם הוא לאיומים בלתי פוסקים הוא איצ'ה ג'לובסקי, מפעיל קו המידע לציבור החרדי מטעם משרד הבריאות. הוא יבוא איתך בחשבון, אבל מה זה חשבון? וואחד חשבון. אתה עוזרת, אוקיי? תגיד, זה ממש איומים על החיים שלך. זה אחת הקלוטות הכי עדינות, אתם שמעתם... הכי עדינות. כן, אלה כבר מהעדינים ביניהם. בין השאר קיבל ג'לובסקי מכתב ובו הוא קונה היטלר בתוספת איום ברור, סופך קרב וגם של אשתך. גם מכתב זה נחתם בשם גואל אדם. לאחר ושמעתי שדנים פה על אותו רשע, ג'לובסקי, מחשימו וזכרו, שהוא מסית אנשים ללכת להתאבד על ידי זריקות הקורונה של פייזר. משטרת ישראל מצידה לא ממהרת להילחם בתופעה. כך למשל, לאחר ששוגר איום מפורש ברצח לביתו של ג'לובסקי, נציגי המשטרה אפילו תרחו לבוא ולאסוף ראיות. בבתי הרבנים ובמשרד הבריאות מביעים חשש ממשי שהאיומים ימומשו. אז, הם אומרים, זה יהיה מאוחר מדי. אז אם כן, אלו הדברים מהכתבה ששודרה אתמול, ואנחנו רוצים לשוחח בעניין הזה עם מאיר גרוס, מתאם ההבטחה בבית הרב קנייבסקי. שלום לך. שלום ובוקר טוב. אז אנחנו רואים את הדברים, וזה מטלטל ומזעזע, ואני שואל אותך, מה ההתייחסות בבית הרב קנייבסקי? ההתייחסות בבית הרב זה שב-24 שעות האחרונות התקיימו כמה וכמה דיונים, אגב מחמם את הלב, ישנם בכירים בשבק, מפקדים במשטרה לשעבר ובהווה שמתקשרים ומציעים את עזרתם להכין תוכניות כאלה ואחרות של הבטחה סביב בית הרב, לשנות את המציאות הקיימת. כמובן ש... ברגע שהרב יוצא מהבית וזה הולך לקרות בימים הקרובים, אירועים כאלה ואחרים, אז ודאי שכבר יש הבטחה מאוד אדוקה סביבו, גם בבית יש חידוד נהלים, אבל בימים הקרובים יהיה התפתחויות בנושא הזה ויקבלו החלטות מה לעשות כדי באמת לשמור על הרב שלא חס וחלילה יקרה מה שקרה עם הבבא אלעזר. בהחלט כך. אתם, מאיר, יודעים מי הם אותם אנשים? אתם יכולים להגיע למקורות שמהם יוצאים האיומים או החששות האלה שיקרה משהו? ספציפית מי האנשים אנחנו לא יודעים. אנחנו כן יודעים שהם משתייכים לקבוצת מתנגדי החיסונים. אגב, זה משהו שחוצה מגזרים, זה לא דווקא אנשים חובשי כיפות, גם אנשים שאינם חובשי כיפות. לפני כמה שבתות ב-10 בבוקר הגיע פה אדם שאינו דתי, אינו שומר שבת, סיפר שהוא הגיע מהרצליה והוא חייב באותו רגע להיכנס לרב ולדבר איתו על החיסונים, ככה שלזהות בדיוק מי זה הבן אדם אנחנו לא יודעים.
אבל לעשות אמצעי זהירות זה ודאי שאנחנו נעשה בימים הקרובים. כן, בהחלט כך. אנחנו יודעים שבחברה החרדית יש דיון גדול בקשר לעניין החיסונים. שמענו את האיומים על הרב ועל בית הרב. אנחנו יודעים שיש פשקבילים ברחובות שיוצאים כנגד העניין הזה. איזה עוד פעולות נוקטים אותם מתנגדי החיסונים? תראה, לא פעם בתקופה האחרונה, האמת התחיל כבר בגל הקודם של החיסונים של המבוגרים, אבל עכשיו שזה הגיע ההוראה של הרב לגבי חיסוני ילדים, זה משהו בתדירות הרבה יותר גבוהה. מגיעים אנשים מדי פעם, מנסים להתפרץ בכוח לבית הרב. כמה פעמים הצליחו להזיק לדלת, הצליחו להזיק לחלון בכניסה. כמובן, אנחנו מקווים שהדברים האלה לא יחריפו ולא יגיעו למצבים קשים יותר. אנחנו גם עושים את המאמצים כדי שאדם שלא אמור להיכנס לבית, לא ייכנס לבית ולמנוע סכנה מהרב. כן. מאיר, לגבי הרב עצמו, הרב מודע לאיומים, הוא חש מאוים, הוא מרגיש איזשהו חשש, הוא שוקל אולי לשנות את דעותיו או את אמירותיו בנוגע לחיסונים? ממש ממש לא. מי שמכיר את הרב עשרות שנים, כשהוא מוציא הוראות, הוא מוציא הוראה כי הוא אומר, זה מה שהתורה אומרת, זה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה שאני אגיד, אין לו שום חשש, אין לו שום פחד. אכן, בני ביתו סיפרו לו שישנם איומים ונוקטים במשנה זהירות, אבל זה לא משהו שהוא מייחס לו חשיבות. הרב מאז ומעולם, מה שהתורה מצווה, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה מה שהוא עושה ללא שום פחד, ללא שום הוראה. כן, בהחלט חשוב. אולי נשאל אם אנחנו כבר משוחחים, מה מצבו של הרב באופן כללי בימים אלה, מצב בריאותו, הוא ממשיך בלימודו כרגיל? ברוך השם, מצבו של הרב מצוין, סדר יומו נמשך כרגיל. מי שמכיר את הביטוי הזה, החובות, אצל הרב החובות, זה הסדרי לימוד שלו, זה למעלה מ10 דפי גמרא כל יום, תנ"ך, רמב"ם, תוספתא, ספרו, ספרי, חומש, כל הספרים האלה הרב לומד במשך היום, ויש כמה שעות ביום גם שהרב מקבל קהל. ברוך השם, המונים מגיעים. רק אתמול בערב, בקבלת קהל של משמרת ערב, נכנסו למעלה מ-400 איש, הגישו את הפתקים לרב, קיבלו תשובות, קיבלו ברכות, קיבלו אחווה. בעזרת השם שנזכה שכך ימשיך. עד ביד גואל צדק. כן, בהחלט כך. אז מאיר גרוס, מתאם ההבטחה ומקורב בבית הרב קניבסקי, נאחל בריאות וביטחון בביתו של הרב, שימשיך בלימודו. גדול הדור, הרב חיים קניבסקי, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה רבה, חזקו ואמצו. תודה, תודה. אנחנו מהעניין הזה במעבר די חד עוברים לנושא אחר לחלוטין, וזה מה שמכונה טירוף יאיוי קוסמה. במוזיאון תל אביב לאומנויות יוצאת לדרך תערוכה שמגיעה לראשונה לארץ של האומנית המתויגת אי פעם ברשתות החברתיות, האומנית היפנית נאמר, שהפכה את כולם לשוחרי אומנות גבוהה, ובעצם שום שיטוט בימים אלה ברשתות לא יהיה שלם בלעדיה. אנחנו אומרים בעניין הזה שלום לשרה מאיר, מומחית למיתוג שיווק. שלום שרה. שלום, בוקר טוב. אז מה הולך פה? על מה הטירוף? בוא נגיד שיש פה שילוב מיוחד של אומנות ומסחריות. מוזיאון ישראל עובד על התערוכה הזאת כבר כמה שנים. הביאו מעל 200 יצירות מיפן ממנה, וגם מהילדות. זה אומנית שהיא כבר ב-92, היא מייצרת מעל 70 שנה את המותג שלה בעצם. ואני חושבת שהתופעה הזאת היא תופעה מדהימה, כי היא מצטלמת מאוד טוב. יצרו פה איזושהי אומנות, היא יצרה אומנות שהיא מתורגמת מאוד יפה ברשתות החברתיות. וכל העידן הזה זה הוויז'ואל, הוויז'ואל שהוא תופס מאוד מאוד עין. אנשים מגיעים כדי להצטלם, יש תורות ארוכים. כדי להצטלם. כדי להצטלם, וזה ילדים, צעירים, כולם, ממש, זה נהיה תופעה. אז בוא נחזור שוב לדמות המעניינת הזאת, הגברת קוסמה היפנית, ב-92. ב-92. לא במצב הבריאותי הכי טוב בעולם. בדיוק. אבל יוצרת בלי הפסקה. אבל מה שיפה, שהיא גם יוצרת סיסטמטית. יש את הקווים המזוהים איתה, הטקסטורות, הדלת, התמנונים, יש לה שפה, היא בנתה עולם ושפה משלה, שהיא מאוד, אני קוראת לזה לא קונבנציונלית והזויה, שאנשים ממש רוצים להרגיש שהם חלק מזה. עכשיו, אני חושבת שגם בקורונה אנשים לא טסים לחול, ופתאום יש איזו טעימה על הבינלאומי, ואפשר גם לנכס את זה לרעיון ש...
בן אדם רואה סרט, או רואה איזו מציאות מדומה של תלת ממד, פתאום יש לו הזדמנות לבוא ולהיכנס לזה ממש. הוא יכול להיות חלק מהדבר הזה, כאילו כמו אליזה בארץ הפלאות. יש ממש, המוזיאון בנה חדרים של אין סוף, שאתה מרגיש שאתה בתוך הסיטואציה, אתה ממש מרגיש שאתה שם וזה אין סופי, ואנשים פשוט באים בשביל ה-30 שניות אפשר להיות בכל חדר כזה, ולתעד את זה, ופשוט הרעיון זה לעלות לרשתות החברתיות, ואז זה מייצר הסחפות מאוד גדולה סביב הדבר הזה. הבנתי. עכשיו, אני אשאל בכנות. אני, בעין הבלתי אומנותית שלי לחלוטין, לא רואה פה את העניין האומנותי המדהים. יכול להיות שזה איזשהו עניין שיווקי, גאוני, של מוזיאון תל אביב לאומנות, שיצר את כל הבאז הגדול הזה? אני חושבת שגם העילה שעשו מסביב, עשו אירועים מסחריים, ויש למוזיאון שורה של מותגים מסחריים שרוצים להשתתף ולהיות חלק מהדבר הזה, כי הם מבינים את התעודה שזה מייצר, ולא נשכח שגם האומנית הזאת בכל העולם היא מתויגת, זאת אומרת, עכשיו זה הגיע לישראל, אז אנשים רוצים להיות חלק מהבינלאומיות, הם רוצים להבין מה זה אומר, איך זה עובד בחול. אני גם קראתי טוקבקים של אנשים שאמרו שהם היו במוזיאון, יש לה ממש מוזיאון ביפן, שפה זה אפילו הרבה יותר טוב. אני חושבת ששנים הם חשבו על הצורה של הצילום, על הסרטונים, איך זה צריך להביא את המציאות המדומה הזאת. כן, אנחנו רואים את התמונות האלה. כדי להביא סחפות מאוד מאוד גדולה. זה פשוט מדהים. ואני גם חושבת שזה הטמעה של שפה. זאת אומרת, בנו פה איזשהו עולם שלם, שפשוט משכפלים אותו. ואז כשזה מייצר אחידות, במשך שנים, 70 שנה היא עושה את זה, אז אנשים אומרים, אוקיי, מה זה? אני חייב לראות מה זה הדבר הזה. יש גם מסעדות שממש עשו מנות באווירה, בהשראה של האומנות שלה, ויש ספרים, ויש גם סרט יהודי ב-YES ואות ממש עליה. זה ממש סיפור. יש פה סיפור ועולם שלם סביבה. ומה שאנחנו גם יכולים ללמוד מזה, שגם אם מותג נמצא ב... אתה יודע, אומנות זה נראה משהו כל כך מיושן, והפכו את זה למשהו מסחרי ומאוד חדשני. כן. וגם אם יש תחומים שהם פחות נתפסים מיושנים, ברגע שמביאים אפילו ויזואליות שונה, אמירה שונה, ומייצרים את המערך השיווקי עם הרבה עילה סביבו, אז אפשר להרים דברים שהם כאילו הכי מיושנים לתעשייה גדולה. כן, זו בדיוק הנקודה. את בעצם שר המומחית למיתוג ושיווק, והרשתות החברתיות בעצם קובעות לנו את סדר היום. מי שיודע לעשות את זה נכון, זה נכון, אז כל טוסטר אובן יכול להיות בראש הכותרות. זה גם, אפשר גם לראות שפים שהם עובדים מאוד קשה כדי להביא את התמונה שתייצר באז ברשתות החברתיות. זה עולם שלם על הצילום והזווית. בוא נגיד שהצעירים, כשהם מגיעים לתערוכה כזאת, הם יודעים בדיוק איך לצלם כדי לייצר את הנחשקות סביבם. אבל אני גם חושבת שכל התעשייה היום השיווקית, הצרכנות היום, היא בחשיבה איך זה הולך להיות בשטח כדי לייצר ביקוש. כן. איך לייצר הילה גם ומערך פרסום שווה סביב הדבר. ולשם בעצם העולם הולך באופן ברור. מציאות רבודה ודאי. עכשיו תנסי לענות לי בכנות, איך את רואה את זה? זה מהלך חיובי? אני אישית לא אוהבת לתת חיובי, לא חיובי, כי ברגע שהעולם הולך לשם, אין כל כך מה לעשות עם זה. אני כן לוקחת את זה למקום של למידה, שכל מותג צריך לייצר שפה. שזה אחד הדברים הכי קשים במותגים, שהם, אפילו אם משתנה מנכ״ל בחברה, אפשר לראות שפתאום הם שינו איזושהי מגמה וחבל. מיתוג תדמית, מיתוג מחדש. אפשר לעשות שינוי תדמית, אבל זה צריך להיות המשך של שפה, של סיסטם, כדי לייצר נכסיות של מותג. היא בעצם יצרה פה נכסיות, וכמובן שיש פה אנשי שיווק, והמוזיאון ראה את ההזדמנות כדי לייצר תעודה מאוד רחבה. ממש מדהים. נילי, איך את באומנות? מה את רואה פה מהתמונות? את מתרגשת? אני מודה קודם כל שזו פעם ראשונה שאני שומעת את השם שלה. את לא מספיק ברשתות. כנראה לא ברשתות החברתיות. כנראה. או לא מחוברת לאנשים הנכונים. בדיוק. אבל לא, האמת, סוג האומנות הזו לא כל כך מדבר אליי. לא מדבר אליי. לא, ממש לא. אבל אם כולם מדברים עליה. לא, זה מיינסטרים, זה הפכו את זה למיינסטרים, זה נהיה מסחרי. אני חושבת שעשו את זה גם מסחרי, ועדיין מכבד את האומנות ברמה ש... שזה מתקבל ויושב טוב על הדעת על כל העולם. בוא נגיד כזה דבר, כי זה בינלאומי. יש לה תערוכות בכל העולם עם ביקוש הכי גדול שיש. פשוט מדהים. שקיים. בכלל לא מתחברת למיינסטרים. באופן כללי, אז זה לא כל כך מפחיע לי. שרה מאיר,
מומחית למיתוג ולשיווק, תודה רבה לך עם החשיפה הזאת של התערוכה. עדיין מוצגת במוזיאון תל אביב לאמנות? עדיין מוצגת, נמכרו כבר מעל 350 אלף כרטיסים, 40 אלף נמכרו תוך יומיים, יש פה טירוף חושי. והעניין ממשיך. מעולה. תודה רבה, שרה. אנחנו רוצים לעבור לעניין הבא. אתם יושבים מול הטלוויזיה, רואים ערוץ 14 כמובן, ואולי תשתו משהו. אז אני אספר לכם שהיום הוא יום התה הבינלאומי, ואנחנו בעניין הזה רוצים לשוחח עם אבינועם ארביב, שהוא דיאטן קליני ויועץ לחברת התה פומפדור. שלום לך. היי, נעים מאוד, בוקר טוב. בוקר טוב, יום התה הבינלאומי. אז בוא תתן לנו הרחבה קצת על היום המיוחד הזה. מעולה, אז יש לנו יום עבור בעצם התה, שזה אחד המשקאות הכי פופולריים בעולם, ובעצם בצדק, אנחנו רואים ככה שכל העולם צורך תה מסוגים שונים. בארץ אנחנו ככה רואים מגמות הולכות ועולות גם של חליטות הפירות, שזה משהו שמאוד נפוץ בעצם באירופה ובמדינות כמו אמריקה וקנדה, כשבעצם השוק האסיאתי יותר ככה שותה תה מסוגים אחרים. ואנחנו כן רואים שאנחנו קצת מצמידים את הפער עם המגמה העולמית של חליטות הפירות, והבאתי פה כמה דוגמאות גם, למשל חליטת הפירות שככה ראו מקודם, חליטות פירות חדשות, מאוד מחממות לחורף, יש לנו בעצם חליטות שמשלבות פירות, כמו למשל ליבורים, שזה משהו יחסית חדש, שמכיל המון נוגדי חמצון, אפילו יותר נוגדי חמצון מתה ירוק, ובעצם מכיל תרכיז רימונים טבעי, פה זה של המותג פומפדור. יש לנו פה עוד כמה מוצרים שונים. יש פה הרבה, אני רואה. אבינועם, אני רוצה שתספר לנו, אנחנו בעצם את התה מכירים כבר מאות שנים, התה מתחדש כל הזמן, יש הרבה דוגמאות, הרבה סוגים. מה היתרונות בעצם הבריאותיים של התה? אז זאת שאלה מעולה, ופה באמת יש התייחסות גם למגוון המאוד עשיר. תה מכיל המון עובדי חמצון, אבל בעצם כל חליטה וכל סוג תה מכיל גם ערכים מהסוג שלו. אוקיי? למשל, תה שמשלב רוחמניות הוא לא אותו דבר כמו תה שמשלב למשל קמומיל ודבש, אוקיי? זה למשל חליטות שאומנם לא מכילות תה, אבל בעצם נחלטות בתור תה, וכל בעצם מוצר, כל פרי, כל דבר שאתה מכניס פנימה, ג'ינג'ר לימון שאני רואה פה על המסך, בעצם מכניס את הערכים התזונתיים שלו. ג'ינג'ר למשל נוגד חמצון מאוד חזק, אנטי דלקתי, ובעצם גם עוזר במצבים מסוימים, קמומיל נורא עוזר לרגיעה, הוא טוב לשינה. ויש לנו בעצם את התה בבסיסו, את עלי התה שנחלטים, שגם מכילים הרבה נוגדי חמצון, ואפשר לראות הרבה מחקרים בנושא, גם אם זה שילוב של תה מסוגים שונים לאורך היום, ורואים ששתייה של תה בעצם גם עוזרת לנו מהמון בחינות. זאת אומרת, נוגדי חמצון זה משהו שמעריך לנו את החיים בסופו של דבר, עוזר לנו להילחם במחלות, וכן רואים את הערך המוסף של זה. כן. אבינועם, אני רוצה גם לשאול אותך שוב בעניין הבריאותי. אז אתה מדבר על התה שיש לו הרבה מאוד מרכיבים תזונתיים חשובים. השאלה אם אנחנו מדברים על תה כתרופת סבתא כזאת, שהיא תחליף לתרופות, או שהתה בא כאורח חיים בריא, כמניעה של כל מיני מחלות. איך אתה רואה את זה? אז אני רואה את זה בתור שילוב, זה בעצם, כאילו בוא נגיד שהתה כאורח חיים, משהו באופן קבוע, זה כן יכול מאוד לעזור מכל מיני בחינות, אבל בוא נגיד תרופות במקומן מונח, תה יכול לעזור בדברים מסוימים, כמובן שיש מחלות שככה הפן התרופתי הוא אחר, אבל אני חושב שביום יום שילוב של תה, אם זה חליטות על בסיס פירות וכדומה, ואם זה תה כתה, אנחנו יכולים לראות את הערך המוסף, ואני חושב ששתייה של כמה כוסות תה ביום יכולה להוסיף הרבה גם ביום-יום, ואפילו קצת לעזור לנו לפתוח את היום. זאת אומרת, יש גם חליטות תה שלמשל, זה טרנד גם, שאפשר לראות הולך ועולה, טרנד סביב חליטות אורגניות. אוקיי? בעצם מוצרים שהם אורגניים גם בתוך החליטה עצמה, ופה למשל יש שילוב של מטה שעוזר לנו להמריץ את עצמנו בתחילת היום. אז אם אנחנו מדברים על אורח חיים שוטף, שהוא ככה בריא, וגם עוזר לנו לתפקד, אנחנו רוצים ככה את הבוסט בבוקר, קצת יותר ריכוז, ולא דווקא לפנות לכוס קפה, אז יש לנו פה תה שיכול לעזור לנו, לא חייבים לרוץ לקפה בשביל לקבל את אותו ערך מוסף. כן, אז בהחלט תה זה מאוד חשוב, בטח ובטח בעונת החורף, כשגשום בחוץ, קר בחוץ ונעים בפנים, מה יותר נעים מקוס תה להתרווח על הכורסה מול ערוץ 14? פשוט נפלא. אבינועם ארביב, דיאטן קליני ויועץ לחברת התה פומפדור, תודה רבה לך עם כל סגולות התה שהבאת לנו פה. תודה, חורף נעים. ביי ביי.
אוקיי, אומנות את פחות התחברת, איך את עם תה? יותר מתחברת, כן, כי אני לא שותה קפה, אז דווקא, כן, התה הוא חשוב לי. נכון, תה זה בהחלט. ודווקא הייתי בסין לפני הרבה שנים, וראיתי את הטקס שעושים סביב הגשת התה, וזה באמת, זה אומנות. זה עניין, זה ממש אומנות, ממש ככה. הסינים יודעים לעבוד עם תה, בטח שגם הבריטים. קופצים לאתי שלו מדסק הדיגיטל, מה חדש אצלנו אתי? זה מעניין שאמרת סין, כי יש איזה עדכון מהונג קונג, יש שם איזו שריפה מאוד גדולה במרכז הסחר העולמי שם. מדברים על כ-300 לכודים על גג של אחד מגורדי השחקים. אנחנו כמובן עוקבים אחרי הדבר הזה ונעדכן, אבל אמרתי גם בתחילת התוכנית שאנחנו עוקבים אחרי משפט נתניהו, עדות ניר חפץ, אז זה גם ככה הכותרת הראשית כרגע באתר שלנו. ואני רוצה להראות לכם ציוט של בועז גולן. כן. הוא כותב שם, עורך דין בן צור אומר, חשבת, הוא אומר כמובן לחפץ, חשבת למה עצרו אותך ל-15 ימים בתנאים שתיארת, עם כל מה שעשית זה להעביר הודעות דוברות? אז חפץ עונה לו, לא היה לי שום אמון בחקירה הזאת, היא לא הייתה צריכה לבוא לעולם. דברים של עד. עד המדינה ניר חפץ בציוצים בטוויטר עם בועז גולן שלנו. בהחלט מעניין. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה, חוזרים עם עוד כמה עניינים לקראת סיום השעה הראשונה. תישארו איתנו. שלום לכם, תודה ששבתם אלינו עכשיו בוקר בערוץ 14. נילי, החל מיום שישי בעוד יומיים, התו הירוק יוחל גם בקניונים. יש סיכוי שזה יצליח? שמעתי על מנגנון עם צמידים, כי בעצם בקניונים יש גם חנויות שחייבים, כאילו, נכון. חיוניים, ולכן אנשים בלי תו ירוק יוכלו גם כן להיכנס, נגיד, לבית המרקחת, למשל, לבנק וכו'. אז יש מנגנון של צמידים, שכל אחד שיש לו תו ירוק, אז הוא יקבל צמיד בכניסה, אז אני תוהה אם יהיו גם כן מפקחים שאחר כך יראו בחנויות אם הבן אדם יש לו את הצמיד או לא. אני לא מבינה איך הדבר הזה יכול לעבוד. זאת אומרת, בוא ננסה לדמיין מצב. בן אדם מגיע לשער הקניון, נדרש ממנו להציג תו ירוק, הוא אומר, אין לי תו ירוק, אבל אני הולך לסופר פארם או לרופא או לבנק, חיוני, נכנס בשערי הקניון. קודם כל הוא נמצא עכשיו בתוך הקניון, בדיוק. במסדרונות עם כל עמך בית ישראל שנמצאים שם. עכשיו אני שואל אותך בצורה היפותטית, ונניח שהוא ראה איזה מבצע בחנות האהובה עליו, בדיוק. ועכשיו הוא נכנס ורוצה לקנות, מה תגיד המוכרת או המוכר שמעוניינים למכור, וזה טוב בשבילם למכור, האם הם יחפשו את אותו צמיד שרק איתו אפשר להיכנס לחנויות? מי מפקח על זה? מי אוכף את זה? זו שאלה מצוינת, אבל כמות סימני השאלה והתהיות בקשר למתווה הזה היא גדולה מאוד. בהחלט. אני גם שמעתי את בעלי הקניונים שמתנגדים למתווה הזה, ואני לא חושבת שהם יאכפו אותו ממלא, אז יש סיכוי קלוש שזה יצליח. אני תוהה, אולי זה היה בספר של בנט, המתווה הזה. איך מנצחים אומיקרון? כן, בדיוק. אני לא קראתי את הספר הראשון שלו, אולי זה יהיה בספר השני. נראה. אבל זה בהחלט מוביל אותנו לדיון נרחב יותר, בקשר להתמודדות של הממשלה עם הקורונה. אפשר לומר שבתחילת ימי כהונתה של הממשלה היינו פה בגל הרביעי המשמעותי, שגרם פה באמת לכמות מתים מאוד מאוד גדולה לצערנו. ההתמודדות הייתה קשה ולטעמי לא כל כך נכונה ומותאמת, עם הרצון להשאיר את הכל פתוח בכל מחיר, לאפשר לאזרחים לחיות, כפי שנאמר, אבל החיים האלה עלו בהרבה מתים לצערנו. Okay. ושוב, השאלה נדרשת, אם גל האומיקרון הזה הולך להתרחב, ויש הערכות בקרב המומחים שהוא אכן יתרחב, השאלה, מה עושה הממשלה? אם להשאיר את הכל פתוח באופן מלא, או שתתחיל מדיניות של סגירה, מה שכן, בכל מה שלא מחליטים, וזה היה גם בממשלה הקודמת, תמיד יש מי שמוחה. זה ברור, אבל מי שמחה אתמול, שטען שיש עם שהולך ומת בכמעט, בזעקה וכמעט בבכי על דוכן הכנסת, עכשיו עומד ברשות הממשלה, חושב שהוא מומחה לאיך לנצח מגפה, ובעצם גם כן עושה זיגזגים ונוקט באמצעים שממש לא אפקטיביים, וכנראה שהמדיניות שלו היחידה זה איך להכיל מתים. מבלי שזה יעשה הרבה גלים בתקשורת, ובזה הוא מצליח.
נכון, אני מסכים לחלוטין, ושוב, כל הזמן הממשלה הזאת מתעסקת גם ביחד, שזה הכל ייראה טוב ונחמד ויצטלם כפי שצריך, ומצד שני, יש פה התמודדות אמיתית. אני לא חושב שמישהו מחברי הממשלה רוצה שיהיו אלפי מתים, חלילה, אבל צריך לדעת להתמודד עם זה נכון, על מנת שההחלטות יהיו נכונות, ויש לנו קצת ניסיון, אנחנו כבר עם שנתיים בתוך הסיפור הזה, והשאלה היא, האם עושים את הדברים הנכונים? בהחלט. זה בהחלט מה שצריך להעסיק אותנו. נילי נאורי, עורכת הדין, ישראל is forever, מודים לך מאוד שהיית איתנו בשעה הזאת. בשמחה רבה. תמיד נחמד שאת איתנו. אתה ישלב מדסק הדיגיטל, אתה נשאר איתנו להמשך העדכונים. אנחנו מסיימים כאן את השעה הראשונה של עכשיו בוקר. מיד אחרינו יבוא המבזק, ואנחנו נהיה עם השעה השנייה, ואנחנו אומרים שלום לרונה לוי מחדר החדשות בירושלים. שלום עידו, מה שלומך? אז אנחנו מבזק 11 וחוזרים לשעה השנייה. מתחילים. בבקשה. בוקר טוב, השעה 11 ואנחנו עם המבזק מחדר החדשות בירושלים. מחאת הסתדרות האחים והאחיות החלה לפני זמן קצר בעקבות אי יישום מיידי של המתווה להתמודדות עם האלימות נגד האחיות במערכת הבריאות. כתבנו לענייני בריאות נתי לנגרמן, אתה נמצא שם ברגעים אלו, מה אתה יכול להוסיף לנו? כן, רונה, נכון, אני כאן במרכז הרפואי שיבא, אחד מכמה מוקדים בהם הסתדרות האחים והאחיות החלה בשביתת מחאה היום בשבע בבוקר. השביתה הנוכחית מוחה בעצם על האלימות שמופנית כנגד הצוותים הרפואיים ובכללם האחים והאחיות, אלימות שהתגברה בשבועות האחרונים. בנוסף, האחים והאחיות מוחים על העובדה שהצוות שבא לפתור את הבעיה הזו עוד לא התכנס והמסקנות שלו טרם יושמו. בהחלט מצב קשה, חורים אלימות שהולכת וגוברת, ראינו רק לפני מספר שבועות מקרה קשה מאוד בבית החולים הפסיכיאטרי לב השרון, בו מטופלת תקפה אחות, ובהחלט אחים ואחות קוראים כאן, תגנו עלינו, אנחנו שומרים עליכם בבתי החולים, קוראים לציבור להגן עליהם, בהחלט מראות קשים. אכן מחאה מוצדקת, תודה נתי על הדיווח הזה, ואנחנו עוברים לעניין הבא, הטרור הערבי, משטרת ישראל עצרה שני חשודים בחשד למעורבותם בהצצת כלי רכב באזור שייח' ג'ראח בירושלים. על פי החשד, המעשה כלל הצתה וגרימת נזק לרכבו של תושב האזור. שני החשודים שנעצרו הועברו לתחנת המשטרה להמשך החקירה. משפט נתניהו, חקירתו השביעית של עד המדינה ניר חפץ החלה מוקדם היום הבוקר. חפץ מעיד על המודעות הפלילית של נתניהו לגבי הסיקור באתר וואלה והתייחס לתזת התביעה. חפץ אומר גם, כשאילן ישועה הפסיק לשתף פעולה, לא אני ולא נתניהו חשבנו שאנחנו במצב פלילי. זאת התודעה שלנו בזמן אמת. כמובן שאנו נמשיך להתקן בכל עת בהתפתחות במשפט. האם איראן תתקוף בישראל? העיתון האיראני טהרן טיימס המתפרסם בשפה האנגלית פרסם כתבת שער ובה איום ישיר על ישראל בעקבות ציטוטים של בכירים במערכת הביטחון הישראלית בדבר תקיפה אופציונלית באיראן. בשער נכתב, התעצמות האיומים הצבאיים הישראלים על איראן מרמזת כנראה על כך שהמשטר הציוני שכח שאיראן מסוגלת להכות אותם מכל מקום. תופעת השימוש בסם הנייס גאי, גבר תושב הצפון בן 46 מאושפז במצב קשה בבית החולים רמב״ם בחיפה לאחר שנטל את הסם. מאז תחילת ספטמבר הגיעו לבית החולים רמב״ם קרוב ל-40 נפגעי סם נייס גאי, מתוכם שניים מתו. כך דיווח אדיר לחכים, כתב דיגיטל עכשיו 14. ועכשיו לנתוני הקורונה, מקדם ההדבקה ממשיך במגמת הירידה ועומד על 1.01. אתמול הובחנו 673 מאומתים חדשים לנגיף, 84 חולים במצב קשה ועוד 46 מונשמים. עד כה נפטרו כתוצאה מהנגיף 8,224 בני אדם. המגבלות החדשות זעם בקרב בעלי חנויות בקניונים בעקבות החלטת ראש הממשלה ושר הבריאות להכיל תו ירוק גם במקומות אלו. בכניסה למתחם יסרק התו הירוק על ידי הביטחון, וכל אדם שמציג תו ירוק שיאושר דיגיטלית יקבל צמיד בצבע אחיד שישתנה באופן יומי, דבר היאפשר לו לנוע בצורה חופשית ברחבי הקניון. ההחלטה אמורה להיכנס לתוקף ביום שישי הקרוב והיא גררה תגובות זעמות בקרב בעלי עסקים במתחמי הקניונים. ולסיום, תחזית מזג האוויר, היום יהיה מעונן חלקית עד בעיר, צפוי גשם מקומי ברובו קל, בעיקר בצפון הארץ, ותחול גם ירידה בטמפרטורות. עד כאן מזג החדשות שלנו לשעה זו, ועכשיו אליך במודיעין, עידו טאובר. שלום רונה, תודה רבה לך על המבזק. מה החדש בירושלים? איך מזג האוויר אצלכם הבוקר? קריר מאוד. קריר מאוד, אז במודיעין יותר חם, תשקלו אולי לבוא לקפוץ מדי פעם. תודה רונה, אנחנו נהיה איתך ב-12. תודה.
שלום לכם, צופי ערוץ 14, אנחנו פותחים את השעה השנייה שלנו של עכשיו בוקר, ואיתנו באולפן מצטרף אריק בלומברג, יועץ תקשורת, שלום לך אריק. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב, המון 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 עושים על סדר היום. וואו, מה זה הצפה, אתם לא עוצרים בפוליטיקה. לא משעמם בפוליטיקה הישראלית, בטח ובטח בחודשים האחרונים, זה רק הולך וגובר. למרות שבממשלת השינוי למעשה סוף סוף יש שפיות ושקט, כל מי מנוחות. כל מי מנוחות באופן מלא, עוד מעט נדבר על כמה מימי המנוחות האלה וננסה לעצור את הסחף. אתה איש הלב, היא דסק הדיגיטל של ערוץ 14, אתה עדיין איתנו עם עדכונים, יש עדכון כבר? אני רוצה להראות לך ציוץ מעניין. אנחנו ממשיכים עם משפט נתניהו, זה משהו שבאמת מעסיק אותנו, וניר חפץ פשוט לא מפסיק לספק לנו כותרות. אז גיא לוי מצייץ, הוא ממש מלווה את משפט נתניהו כל הזמן. הוא כותב, בום, חפץ מרסק עכשיו קלסר שלם שהוגש על ידי התביעה לבית המשפט. וככה הוא אומר, בהודעות, זה דברים של חפץ. כן. בהודעות במשטרה סימנתי הודעות בכתום וצהוב, אילו הודעות שלחתי לוואלה ואילו הודעות לכל כלי התקשורת. דעתי לא הייתה נוחה מזה, מה שסימנתי לא משקף זיכרון אלא הערכה, לפי דרכו של עולם, מתוך התבססות על היכרות עם עולם התקשורת. ממשיך לרסק את כל הטענות. מה שהולך שם במשפט נתניהו זה, אריק, מה זה? מה זה? זה משפט, אתה יודע, משפט ראווה שהולך משפט משפט ראווה שהולך ונעשה משפט ראווה ששם ראי מול השמאל הישראלי ומול מערכת המשפט. ממש, העדות הזאת של ניר חפץ לא מפסיקה לספק לנו עוד ועוד זוויות למה שקורה בתקשורת הישראלית, לאופן ספציפי למשפט הזה. וזה פשוט מדהים, זה ממש בום אחרי בום אחרי בום. תשמע, זה נורא והיום באמת לחשוב על זה, שמערכת המשפט לוקחת בן אדם ושמה למעשה את המטרה, ואחריה היא מחליטה מי צריך לבוא ולהיות שם באמצע, וזה מלחיץ, כי זה מלחיץ, אתה יודע, כי היום זה ניר חפץ ומחר זה אני או אתה. ממש כך. אני מסכים לחלוטין, עוד מעט נעסוק בעוד כמה נושאים, אבל לפני הכל אנחנו עוברים לכתב הבריאות שלנו, נתי לנגרמן, שנמצא בבית החולים שיבא בתל השומר עם מחאתם של האחרים. אחים ואחיות, שלום נתי. שלום עידו, כן, אנחנו נמצאים כאן במרכז הרפואי שיבא, אחד מכמה מוקדים בהם האחים ואחיות מפגינים כמחאה על היישום המיידי של המתווה למניעת אלימות נגדן, אלימות שראינו לצערנו הרב בשבועות האחרונים הולכת וגוברת. בהחלט המחאה קשה עם מסר חשוב וברור, גם קורות כאן האחיות למקבלי ההחלטות להתכנס על מנת לדון ולפתור את הבעיה הזו, בהחלט מחאה חשובה. כן, ואנחנו יודעים נתי שהיום האחים והאחיות שובתים ליממה, ל-24 שעות. נכון, החל מהשעה 7 בבוקר, האחים והאחיות ישבתו שביתת מחאה ל-24 שעות והם מאיימים במידה ולא יעשו צעדים נוספים והמתווה למניעת אלימות לא יושם באופן מיידי, הם אפילו ינקטו צעדים נוספים. אבל נכון להיום האחים והאחיות גם בבתי החולים, גם בקהילה וגם במוקדים נוספים שובתים, וגם כאן אנחנו שומעים את נציגיהם וגם את נציגי בתי החולים, רופאים ועוד כל מיני בעלי תפקידים, אומרים יש אלימות הולכת וגוברת נגד הצוותים הרפואיים בכלל ונגד האחים והאחיות בפרט, וזו בעיה שיש לפתור באופן מיידי. כן, בהחלט. אז נתי לנגרמן, אתה ממשיך ללוות בעצם את המחאה הזאת מבית החולים שיבא בתל השומר. תודה רבה לך על הדברים. תודה. עוד נושא אחד, אנחנו רוצים לקפוץ לכתבת הצרכנות שלנו ריבה ברפפורט, והיא נמצאת בסניף חדש של מחסני חשמל בפתח תקווה. ריבה, שלום לך. שלום ריבה, שומעת אותנו? בוקר טוב עידו, אנחנו פותחים עכשיו סניף חדש של מחסני חשמל. אני שומעת אתכם מעולה. יופי. אני רוצה לשאול אותך, ההתרגשות בעיצומה נראה אותי? מסביב. אנחנו שומעים אותך, נראה שההתרגשות בעיצומה. כן, איך שאומרים אכן את עצמך על החורף, אז זה באמת זמן מעולה לפתוח סניף חדש ונוסף באזור המרכז, סניף של מחסני החשמל, אבל דווקא רצינו בשונה מתמיד לא להתרכז כרגע רק בחורף, אלא לקחת איזה כמה המלצות על כמה מוצרים מיוחדים מחוץ לקופסה מהמלצת הבחור כאן לצידי. שלום לתומר, מנהל אזור המרכז. היי, מה שלומכם?
בסדר גמור. אנחנו רוצים לשאול אותך איזה... תתן לנו המלצה על כמה מוצרים, מוצרי דגל של המקום, מוצרים שככה יכולים לשדרג לנו את רמת החיים בבית, שבטוח כל אחד יכול להיכנס לראות אותם ולהיגנב. טוב, אז אני מציע שנתקדם ובוא נסתכל ונראה את המוצרים, בבקשה. יאללה. קדימה. אז בוא, בוא נראה ממה היית רוצה להציע לנו להתחיל. טוב, אז המוצר הראשון שהייתי רוצה להמליץ, וזה הלהיט עכשיו בכל מדינת ישראל, זה הנוטרי שייק של הנינג'ה, שהוא עכשיו במיוחד במחיר מבצע לרגל ההשקה של הסניף החדש שלנו פה בפתח תקווה. נראה לי מוצר כזה של הרבה אושיות ובלוגריות אוהבות להשתמש בו. למה הוא בעצם טוב? קודם כל הוא טוב לכל החבר'ה שמתעסקים עכשיו בכל נושא הבריאותי, שאפשר עכשיו להתעסק בכל נושא של השייקים, בכל הירקות והפירות שאפשר לתחון. היתרון שלו הוא שהוא באמת עושה את העבודה תוך חצי דקה, מרסק את כל הפירות ועושה שייק מדהים פשוט. הוא יכול למשל להתאים לתחון אוכל של תינוקות למשל? כמובן, בטח, יכול לתחון אוכל של תינוקות, יכול לתחון פירות קשים, פירות רכים, ועושה אחלה של עבודה. אפילו אייס קפה, אני מכניסה קפה קר, קרחים, זה עושה את העבודה? אפילו אייס קפה, קוטש קרח, עושה את כל העבודה בפחות מדקה. אוקיי, באמת מוצר מעניין. איזה מוצר עוד היית רוצה לחשוף בפנינו? בואו, אני מזמין אתכם לראות עכשיו את המקרני קול שלנו, והייתי רוצה להציג לכם עכשיו מקרן קול של JBL במחיר מצוין עכשיו. אז בואו נצטרף לתומר, נראה במה מדובר. אני שומעת מקרן קול, אני חייבת לומר, זה מזכיר לי מערכת קולנוע ביתית, אני טועה? מערכת קולנוע ביתית, כן, בעצם מבצעת הדמיה של מערכת שמע שלמה של הבית. אנחנו רואים עכשיו את המקרן קול של JBL מ-2.1. היתרון שלו שהוא יכול להתחבר בשתי אופציות. אופציה ראשונה שהוא מתחבר גם כן דרך הבלוטוס, שמתחבר ישירות לטלוויזיה החכמה בבית, או דרך קבל אופטי. היתרון השני שהוא יכול גם כן להתחבר ישירות לטלפון הנייד שלנו, שהיום כל אחד רוצה לשמוע מוזיקה, לוקח את הטלפון נייד, נכנס פשוט ליוטיוב ומתחבר למקרן. זאת אומרת שהוא לא רק משרת את המסך ואת הטלוויזיה בבית. לא, הוא לא משרת רק את המסך, הוא משרת גם את המסך וגם את הטלפון הנייד למי שאוהב וחובב מוזיקה. אוקיי, אז מה יהיה הדובדבן שבקצפת? שואלים אנחנו. הדובדבן שבקצפת, אנחנו נלך עכשיו לעקרות הבית הנואשות. לעקרות הבית הנואשות, ובואו נלך לראות את הדייסונים. אני חייבת להגיד רגע שאני ביקשתי ממנו לחשוף בפנינו את הדייסונים, כי מי באמת יכולה היום לחיות בלי דייסון? אני רואה שיש פה כמה חברות, לא רק דייסון, והכוונה היא לשואב אבק שנראה כמו מטטה, שפשוט אפשר להחזיק ביד ולטטה איתו. בוא נראה. טוב, אז אפשר להגיד שזה הלהיט של הלהיט במדינת ישראל היום, הנושא של הדייסון. באמת, כמו כל עקרת בית היום שמתעסקת בנושא של הניקיון, היתרון העצום זה שלא צריך היום את המטטה ואת היעה, פשוט לוקחים את הדייסון החמוד הזה ששואב את הרצפה ועושה עבודה מדהימה בעזרת המיכל והציקלונים המדהימים שיש פה, וגם היום במחיר מטורף. איזה כיף, אז יש לכם גם מחירי השקה, זה הזמן להודיע לכל מי שנמצא באזור, אפילו קצת יותר רחוק ממנו, תבואו, תתרשמו, יש פה המון מה להציע, זה רק חלק קטן מההיצע. בחזרה אליך עידו, שיהיה בוקר טוב. ריבה רפפורט, מסניף מחסני חשמל בפתח תקווה, תודה רבה לך, תמשיכי ליהנות שם מהשופינג בכנס הפתיחה החגיגי, תודה. אריק בלומברג, אנחנו חוזרים פה לאולפן לעסוק בכמה נושאים עיקריים, ובראש אני רוצה לדבר איתך על מה שקרה בעצם בכנסת. חברי הכנסת קטי שטרית ועמיחי שיקלי מנסים ליזום כנס שעוסק בנושא האיחוד האירופי וארגוני השמאל הקיצוני כמחוללי אלימות בשטחי יהודה ושומרון. זה בעצם אולי כתמונת מראה למה שקרה עם השר ברלב והדברים שהוא אמר על אלימות המתנחלים. הם מנסים לארגן את הכנס הזה ברחבי הכנסת, ויושב ראש הכנסת בא ואומר, אני מתנגד לקיומו של הכנס בכנסת. מה אתה אומר על כך? קודם כל שפו ליושב ראש הכנסת, שעומד על העקרונות שלו ועל האידיאולוגיה שלו בצורה הכי חד משמעית שיכולה להיות, הוא וכל החברים שלו בקואליציה מביאים את מה שנקרא את האג'נדה הפרוגרסיבית, את תפיסות העולם, שמים אותם על השולחן בלי להתבייש, בלי למצמץ. אמרנו שיש פה
קואליציה הטרוגנית שמורכבת משמונה מפלגות, וכל אחד יצטרך לוותר קצת. השמאל לא מוותר, השמאל יודע למשול, השמאל יודע לעבוד כמו שצריך, ואנחנו רואים את זה עכשיו עבר התקציב, ואפשר להתחיל להשתולל ולשים את האג'נדות על השולחן בצורה הכי חד משמעית שאפשר. נכון מאוד. אני לא זוכר גינוי של יושב ראש הכנסת לדברים של השר בר לב. למה שהוא יגנה? משהו שהוא מאמין בו כנראה, והוא מקבל אותו כעובדה מוגמרת. אני חושב שיש די אחדות דעים ברובה מוחלט של הקואליציה, שדברים שהשר עומר בר-לב אמר הם דברים נכונים, ואני חושב ש... אני גם מעריך באמת את עומר בר-לב. אני קצת באמת... אני לא יודע איך סביב, זיכרונו לברכה, שבאמת היה אישיות מדהימה, ואולי אחד הברומטרים החשובים ביותר למהפך ב-73, וכל מה שאנחנו יודעים וכולי, כל זכויותיו, בא ומקבל את מה שהוא רואה, דור שלישי ממנו, אבל... בסוף, זאת האמונה שלו בצורה ברורה. הוא, לא רק זה, כן? זאת אומרת, הוא, היה לו נורא חשוב גם לחשוף את זה בטוויטר, את השיחה הזאת, למרות שהייתה שיחה אינטימית וחשוב, ולהוציא דווקא את הדברים האלה מתוך כל מכלול הדברים. אז כנראה שזה באמת היה מאוד מאוד חשוב לו, וכמובן לעמוד מאחורי זה בצורה חד משמעית, גם בימים שלאחר מכן, לראיה רק היום בבוקר. הרעיון שלו בידיעות אחרונות. כן, נכון. בעצם אז אתמול בנושא הזה מתראיינת חברת הכנסת קטי שטרית אצלנו בתוכנית עכשיו כנסת, ובואו נראה אם יש לנו חלק מהרעיון, מהדברים שאמרה אתמול חברת הכנסת שטרית, אתמול כאן בערוץ 14. אני אקיים את הכנס הזה. הכל זה עניין של גיאוגרפיה. יש פה עניין של פרינציפ שאנחנו נלחמים כדי שהכנס הזה יתקיים כאן, כי זה כלי פרלמנטרי שלי ואף אחד לא ייקח את זה, לא ממני ולא מחבר הכנסת עמיחי שיקלי. אני אקיים את הכנס. אם אני צריכה, אני אקיים את זה גם במדרגות. ואם לא במדרגות, אז בגן הוורדים. אבל הכנס הזה יתקיים. העדויות יושמעו, העדויות יושמעו, ואנחנו נשמע את הציבור בא ואומר את צדקת דרכו. אנחנו לא הרעי. כן, אז אלו הדברים אתמול, חברת הכנסת שטרית. אריק, הבוקר אנחנו מתבשרים בעצם אתמול, מנכלית חדשה ישנה למשרד החינוך, דלית שטאובר. גילוי נאות, אין לי קשר משפחתי, אני בלי השין בהתחלה. Okay. ובעצם היה בלגן גדול שם במשרד החינוך, חייב. בלגן גדול במשרד החינוך עם חיכוכים שלפי השמועות החזקות עסקו בענייני הקורונה. חד משמעית. שרת החינוך עוד לפני, אותה שרת חינוך, גם כשהיא עמדה בראש ברשות ועדת הקורונה בקואליציה הקודמת, הביעה את דעתה בצורה חד משמעית. זאת אומרת, לא צריך לחפש בספרים, כן? מספיק להסתכל בגוגל ולראות את דעתה לנושא החיסונים, ודאי וודאי בכל מה שנוגע להכניס אותם למוסדות החינוך וקרב ילדים ובני נוער. היא לא מסתירה את הדבר הזה, היא חושבת שזה דבר רע. זה רע. חד משמעי, יש לה בעיה מאוד קשה עם העניין הזה של המחנכים וציבור המחנכים והמנהלים, אלה שיצטרכו לאכוף את זה בבתי הספר. וזה המצב, זה מה שקורה, כשיש דיכוטומיה רעיונית כל כך קיצונית בין המנכ״ל שלה, שבא וחושב שהחיסונים והקורונה זה דבר שחי וקיים ונושם ובועט, לבין שרת חינוך שמנסה לשנמך את הסיפור הזה. ממש כך, אז לדלית שטאובר עוד נכונו ימים לא פשוטים, היא בהחלט ראויה ומתאימה ראויה. לתפקיד, עשתה אותו בצורה יפה מאוד בקדנציה הקודמת, ב-2013, השאלה היא, בענייני הקורונה, איך זה יקרה? כי את זה לא היה לה לפני 10 שנים. זה נכון, אבל אני חושב שכשהיא נכנסה עכשיו לפוזיציה הזאת, היא מבינה שאם היא לא תתיישר לפי רוח השרה, הדבר הזה לא יוכל להחזיק מים, וכנראה שאם היא הלכה לתפקיד הזה, זה מה שהיא מתכוונת לעשות. כן, בהחלט כך. אז אנחנו עוד נשוב ונדבר בעניין הזה. אנחנו מכאן יוצאים להפסקת פרסומות. מיד לאחר מכן ננסה להבין מה קורה בשטח ביהודה ושומרון. האם ישנה אלימות מתנחלים או שהם הלא? תישארו איתנו. שלום לכם, עכשיו 14 ועכשיו בוקר, ואנחנו רוצים להמשיך ולעסוק בסערת דברי השר בר לב כנגד אלימות המתנחלים שמסרבת לשקוע. מיד נשוחח בעניין הזה עם יוחאי דמרי, ראש מועצה אזורית הר חברון. עוד לפני כן, סיכום הסערה בכתבתו של מוטי קסטל. האם באמת
חבר הכנסת עומר בר-לב ממפלגת העבודה לא יכול להיות באותה קואליציה עם מתן כהנה? השר לביטחון הפנים עומר בר-לב מעורר רמש שוב שר הרבתי. פגשתי היום את תת מזכירת המדינה של ארצות הברית, הגברת ויקטוריה נולנד, צייץ בטוויטר. היא התעניינה בין היתר באלימות המתנחלים וכיצד ניתן להפחית את המתח באזור. רק בשבוע שעבר, לאחר פיגוע דמים, בר-לב, שיושב בקואליציה עם מתן כהנה, מצא צידוק למעשה הניתב של המחבלת. ניקח לדוגמה את הילדה הזאת. היא באותו יום רבה עם אבא שלה כי ישנה נרגילה ועוד איזשהו משהו. ושאתה מחבר את כל הדברים האלה, אז זה חלק מהתוסן. פעם הגינויים לדבריו היו מקיר לקיר. בליכוד תקפו. ממשלת בנט ממשיכה לרדת מהפסים. חבר הכנסת רוטמן טעה, אין לך בושה? יהודים נדקרים ונורים ברחובות בגלל שהם יהודים, במשמרת שלך אתה מעז לדבר על אלימות מתנחלים? בממשלת בנט הבינו את הנזק שחולל השר לביטחון הפנים, והשרה שקד מיירה לגנות. התבלבלת, היא כתבה והוסיפה, המתיישבים הם מלח הארץ. האלימות ממנה יש להזדעזע, עשרות מקרי זריקות אבנים ובקבוקי תבערה על יהודים מדי יום, רק בגלל שהם יהודים, וכל זה בעידוד ובתמיכת הרשות הפלסטינית. ממליצה לך לדבר על האלימות הזו עם הגברת נולנד. כמוה גם השר מתן כהנה, שיושב בקואליציה כזכור, אם לא אחר מאשר עומר בר-לב, הגיב. עצוב לראות שאיש ביטחון עתיר ניסיון ושנים, מקבל נרטיב שקרי וכל כך מעוות. השר בר-לב, חזור בך. חבר הכנסת ניר אורבך, גם הוא מהקואליציה עם בר-לב, הציע לשר לשבת עם המתיישבים, לפני שהוא משחרר אמירות מהסוג הזה, ודרש גם הוא התנצלות. אמירה שכזו היא פוגנית, לא ראויה, ומציגה מצג שקרי. תתנצל, אבל יש מי שלא קונה את הסחורה הזו. כך למשל חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שהגיב לדבריה של שקד. את התבלבלת, הפכת במו ידייך את המנובל הזה, משוליים סערורים של השמאל, לשר בכיר. את אשמה בדיבורים ובעיקר במעשים המסוכנים שלו, ואל תנסי לנקות את המצפון בציוצים מביכים וכאבי בטן מלאכותיים. השר בר-לב עצמו לא התרשם יותר על המידע מהביקורת, והציע למבקריו לשתות מים קרים. רק בשעות הצהריים, וכשהסערה מסרבת לשכוח, צייץ ראש הממשלה נפתלי בנט גינוי רפה. אסור לנו להכליל ציבור שלם, אמר. כאבי הבטן יחלפו מן הסתם בקרוב עד הסערה הפוליטית הבאה. לא נראה שאמירות מקוממות מהסוג הזה ירידו ולו במעט את שלמות הקואליציה. כן, אז אלו הדברים, סיכום הסערה הזאת שעדיין לא נגמרה, ואנחנו אומרים שלום לראש המועצה האזורית הר חברון, יוחאי דמרי, שלום לך. היי דמרי, שלום, בוקר טוב לך ולכל הצופים. שלום. אז בוא נעשה קודם כל סדר. בוא תתאר לנו את המצב, מה שקורה אצלך ברחבי המועצה. תשמע, המציאות עובדתית כרגע, ואני מדבר כרגע רק על עובדות, על שנת 2021 נכון להיום. 400, כ-400 מקרים של זריקות אבנים על ידי פלסטינים כלפי מתיישבים, 40 זריקות בקבוקי תבערה על ידי פלסטינים כלפי מתיישבים יהודיים, כ-10 חדירות, 10 חדירות למתיישבים, על ידי מתיישבים, על ידי פלסטינים לתוך היישובים היהודיים, ורק בשבועיים האחרונות אנחנו מדברים על מספר מקרי תקיפה חמורים של רועי צאן שראו בתוך שטח המרעה שלהם, שיש להם חוזים, מה שנקרא על ידי הסוכנות היהודית, ההסתדרות הציונית, הם רואים בחוק כחוק, ומקרי התקיפה הם בעצם נעשים על ידי הפלסטינים כלפי אותם רועים, והכל בעצם מצויר תחת תזמון ותחת כותרת שכבר אנחנו רואים אותה מספר חודשים, אלימות המתנחלים. הכותרת הזאת והקמפיין השקרי הזה ממומן, אנחנו היום יודעים על ידי כספים חיצוניים, כדי להשאיר את, את פנינו ולהתיר את דמנו, שהמציאות האמיתית היא בדיוק הפוכה ב-180 מעלות. צריך לזכור, ואני אומר רגע אחד נקודתית לגבי מה קורה כאן בארץ, ושל חוות מעון,
צריך לזכור שאנחנו נמצאים לפני הכרעה של בגץ, שמי שפנה לבגץ זה אותם פלסטינים שהתיישבו שלא בחוק, שלא כחוק, בשטחי אדמות המדינה, ולא סתם באדמות המדינה, בתוך שטח אש של צהל. 20 שנה הבגץ הזה מתנהל, הבגץ היה צריך להכריע בנובמבר האחרון, הוא דחה את זה למרץ הבא, הקרוב, ותמיד אנחנו רואים לפני ההכרעה הצהלית, לפני ההכרעה הבגצית, אנחנו רואים בעצם את גורמי השמאל הקיצוניים, בין אם זה אנרכיסטים ובין אם זה גורמי שמאל קיצוניים שמגיעים, גרים בתוך היישובים הערביים ומייצרים את ההתססה כדי לייצר את אותו האפקט, כמו שאמרתי, של ההשערה של פנינו, ולייצר את הקמפיין השקרי שלכאורה יש פה איזושהי אלימות של מתנחלים. העובדות מדברות בדיוק הפוך. מי שנפגע פה זה אנחנו המתיישבים, מי שפוגע פה זה בעצם הפלסטינים. גם אם יש בסוף ובקצה אי אלו אירועים קיצוניים, ואני אומר עוד פעם, צריך להוקיע אותם ואסור שהדברים האלה יקרו, אבל בואו לא נופך את חזות הכל. גם אם יש לנו 390 אירועים כאלה בשנה, אי אפשר לקרוא לזה אלימות מתנחלים. זה כמו שאם יהיה לי 4,000 אירועים כאלה בתל אביב, אז אני יכול עכשיו להגיד, אלימות התל אביבים, או אלימות הירושלמים, או אלימות הבאר שבעים, לא יעלה על הדעת, לא ההכללה, ובוודאי לא בסיטואציה הזאת, בוקר. של פלסטינים שתוקפים אותנו, ואנחנו אליה המותקפים. יוחאי, ברשותך, שאלה קטנה. בוקר טוב, יוחאי, מה שלומך? בוקר טוב, בסדר גמור. ברוך השם. קודם כל, באמת רציתי לברך אותך על כל המאמצים, למרות המצב הבלתי אפשרי שאתה נמצא בו, לא רק אתה, עוד חבריך העיקרים בהתיישבות. ואני כן רוצה לשאול, בכל זאת, כבן אדם שמזוהה עם הימין, בן אדם שיש לו דלת פתוחה בשנים האחרונות, גם בליכוד וגם בציונות הדתית ובכל המפלגות, איך אתה מרגיש עכשיו את היחס שאתה מקבל מאנשים שעד אתמול היו חלק מהמחנה שלך, אם זה זאב אלקין, ואם זה גדעון סער, ואם זאת הילד שקד, כמובן שהייתה תמיד הראשונה להגיע להתיישבות, ונפתלי בנט, שלעולם עקף אפילו את ראש הליכוד, כן, את בנימין נתניהו לאורך השנים, ואמר לכם והבטיח. איך עכשיו נמצאת הדינמיקה ביניכם? האם יש לכם שיח? האם הם מבינים את הקשיים שאתם נתקלים בהם? אז התשובה שלי היא חד משמעית, כן. כל מי שהיה בעבר, אני יכול להעביר את הקו בין מי שנמצא בגורמי המרכז או גורמי הימין בממשלה הזאת, לבין מי שנמצא בגורמי השמאל בתוך הממשלה הזאת. הדלת היא דלת שהיא בהחלט, יש אוזן קשבת. מצד שני, כל מה שקשור לחלקים המרכז-שמאל, לצערי, שם אנחנו עדיין לא נמצאים לא בדיאלוג מעשי ולא בדיאלוג מקצועי, ואתם שומעים את הכותרות גם של שרת התחבורה מכאן ומכאן, ואני עדיין מחכה לפגישות, למרות שביקשתי עם השרים. כן קיימתי פגישות עם השרים מהמרכז, עדיין לא אושרו לי הפגישות עם השרים מהמרכז שמאל. כן, אני רוצה לשאול אותך, יוחאי, איך אצלכם במועצה בעצם מתמודדים עם השיווק של המציאות? הרי ידוע שמה שרואים בעולם זה את כל מה שרואים בחדשות, בערוצים שונים, במדינות שונות. והשאלה היא, מה אצלכם במועצה עושים על מנת להוציא את האמת לאור, להבין את היחס בין האלימות הפלסטינית לבין האלימות המתנחלים, שאיננה קיימת כמעט? השאלה, איך נלחמים בשיווק של זה? השאלה שלך היא שאלה מצוינת ושאלה טובה. צריך לזכור שבסוף מועצה היא מגובלת. יש לה יחידת תקשורת מאוד מסוימת, ואנחנו משתדלים לעשות את המרב גם עם האנשים וגם עם התקציבים. בסוף האירוע פה הוא אירוע הרבה יותר רחב, לא רק מהמועצה שלי ולא רק מישע, אלא זה אירוע של מדינה. צריך להבין שהדבר הזה מהר מאוד מתגלגל גם ל-BDS, הדבר הזה מהר מאוד מתגלגל למקומות אחרים. בואו שנבין, זה לא ייגמר בקווי 67. אם אנחנו רוצים לדבר על כיבוש, אז אנחנו מבינים שהכיבוש גם נמצא בשנת 48, והנה אנחנו כבר שומעים היום את אבאס שמדבר על זה, שרוצה לחזור גם לגבולות 48, ובאמת בעולם לא מבינים מה ההבדל בין 67 ל-48, ושלא נתבלבל, אין הבדל בין מתנחלי הר חברון לבין מתנחלי, לצורך העניין, לוד,
או מתנחלי ירושלים או מתנחלי חיפה, וגם לא הקיבוצים שנמצאים במקומות אחרים. מבחינה התפיסה והדיאלוג, אין פה איפה ואיפה. כולנו מתנחלים, כולנו הגענו חזרה לארץ ישראל, וצריך לומר את האמירות המאוד פשוטות. יש כאן אמירה שאותה אנחנו מקיימים, גם אמירה אלוקית, גם אמירה היסטורית, גם אמירה של מורשת הכי מוצדקת שיכולה להיות, וגם באמירה הבינלאומית. זאת המדינה שלנו, זו הארץ שלנו, כאן חיו האבות שלנו, כאן חיו הנביאים, ולשם אנחנו חוזרים על פי ההחלטות של הנביאים ועל פי ההחלטות של האום, לא כבשנו שום דבר. ואם את העובדות הבסיסיות האלה לא נדע להישיר מבט ולומר אותן בצורה ברורה בכל מקום בעולם, לא כבשנו שום שטח כבוש, צריך לומר את זה בצורה מאוד ברורה, אנחנו נתקפל מהר מאוד, לא רק חס ושלום מיהודה ושומרון, אלא גם מחיפה וגם מלוד וגם מעוד הרבה מאוד קיבוצים שנמצאים היום על שטחים של אדמות שנכבשו ב-47 ו-48. כן, בהחלט כך. אז עם הדברים הנוקבים והברורים שצריכים להיאמר בצורה ברורה ובגאווה גדולה, יוחאי דמרי, ראש המועצה האזורית הר חברון, תודה רבה לך על הדברים. תודה גם לכם, המשך יום מבורך. תודה. הנושא הזה... צריך לקחת הרבה אוויר. ממש, הרבה אוויר, כי יש שם כל כך, כל כך הרבה מסביב. יש את המציאות, ויש את מה שאנשים רואים על גבי המסכים, והקשר ביניהם כמעט ולא קיים. זה קשר שאי אפשר לקטוע אותו, כן? במשך 2000 שנה, זאת אומרת, עכשיו יש טלוויזיה, זה אולי הדבר היחידי ששונה, כן? מהעת המודרנית. אבל צריך לזכור שבסוף זה פשוט אנטישמיות תאורה, שכל פעם באה ומשנה פרצוף לכיוון אחר, והיום זה יהיה ככה, ואתמול זה היה המצב הכלכלי בגרמניה, ולפני זה היה המצב הכלכלי הקשה בשנות ה-30 לערבים פה בארץ, ותמיד תמיד יהיה משהו, זה לא משנה, זה בסך הכל חסות, זה נכון. מאוד ברור. והבעיה היא כשאנשים מתוך הממשלה, גורמים בממשלת ישראל, הממשלה היהודית כאן בארץ ישראל, מזדהים עם הדברים, אומרים אמירות דומות לדברים שאומרים אויבינו, פה הבעיה. שזה גם דברים שאנחנו, כן, לצרינו לכל אורך ההיסטוריה, אנחנו חווינו, וזה תשמע, זה פשוט בלתי יאמן, שאנחנו רואים, רק אתמול ראינו באמת את חבר כנסת עמיחי שיקלי, שבא וחשף את התקציב, איך בנוי התקציב של בצלם, 98.7% מהתקציב מגיע ממדינות זרות, כן, אותה גרמניה שכל כך חשוב לנו, כן. כל הזמן שיעטפו אותנו, ושוויץ ודנמרק, וכל המדינות הנאורות האלו, שבגללה לא רוצים לקיים עכשיו את הכנס הזה, כן, כנס ה-BDS, אלה שבסופו של דבר הם הקטליזטור לדברים האלה. העובדה שאנחנו יודעים שעמותות ימין אין להם כסף, כמו עמותות שמאל, היא מאוד ברורה, וכולנו יודעים שזה אותו דבר עם יש דין, וזה אותו דבר עם בצלם, וזה אותו דבר עם למעשה עם עדאלה, וכל העמותות האלו שמקבלות מה שהן רוצות. ואם אתה בכלל איש אקדמיה שנוסע לאיזשהו כנס באיחוד האירופאי ומתנף על מדינת ישראל, אז אתה מקבל את הפירסט קלאס, ואתה כמו מלך מגיע לאירופה. וזה באמת מרתיח וכואב ומקומם. אריק, אנחנו צריכים קצת להירגע, לעבור לדברים קצת יותר משמחים, אז בוא, אני אגלה לך שיש אנשים שעושים טוב בעולם הזה, ואנחנו כבר עוברים לעניין הבא. עיתון הילדים האהוב, אותיות וילדים, חוגג את צאת הגיליון ה-800 שלו, והשמחה רבה מאוד, ואיתנו באולפן נמצאות נופיה בר ניצן, העורכת הראשית של העיתון, וטל נוימן, עורכת המשנה. שלום לשתיכן. אז קודם כל, התרגשות גדולה. ממש. אז בואו ננסה קצת ללכת היסטוריה. נופיה, נתחיל איתך. מתי התחיל כל הסיפור הזה? בעצם עיתון אותיות התחיל לפני 34 שנים, כשאורי אורבך, זכרונו לברכה, המייסד והעורך הראשון, התבקש ככה להקים עיתון לילדים דתיים, מהציבור הדתי. וכמובן אורי אורבך, כמו אורי אורבך, פנה לא רק לציבור הדתי אלא לכולם, אבל הוא כן, היה לו חשוב שבאמת יהיה בית לילדים מהציבור הזה. וברבות השנים אותיות ככה המשיך, היו לו אורחים ואורחות שונים, ולפני שנתיים התאחדנו בעצם אותיות והאח הקטן שלו, עיתון ילדים, התאחדו למגזין אחד, שיוצא פעמיים בחודש, 84 עמודים, עיתון צבעוני ו...
גדול, הבאנו ככה דוגמאות קצת. וואי, אז קודם כל אני אגיד שגם אצלנו בבית הם מנויים על העיתון, ואנחנו שוקלים לעשות עוד כמה מנויים נוספים, כי המלחמה שקורית כשהעיתון מגיע לפתח הדלת היא באמת רצינית. אז קודם כל בשם ילדיי, תודה רבה. אני רוצה לשאול אותך, טל, בעצם בעולם שהכל מדיה והכל מסכים וכל הילדים רצים רק לראות את כל הדברים שקורים על המסך, עיתון לילדים? אני חושבת שמקום של קריאה, במיוחד אצל דתיים, שיש תמיד את שבת, שזה הזמן שאין את המדיה, אבל בכלל מקום של קריאה זה, אין לזה תחליף. ואנחנו באמת מנסים לעשות תכנים כמה שיותר מושכים, וגם קומיקסים וספרות יפה, וכל בצורה ויזואלית מאוד מעניינת, על מנת כן למשוך את הילדים, וזה עובד. ילדים קוראים ושולחים לנו מיילים ותגובות. זה בהחלט נפלא, וגם אצלכם אחד הקולות החשובים שמובאים זה בעצם קולם של הילדים עצמם, לאפשר להם להביע את עצמם בכתיבה. נכון, בדיוק ערכנו, עכשיו ממש פרסמנו את התוצאות של הגמר של תחרות כתיבה שערכנו, כי זה עיתון של ילדים, ואנחנו גם משדכים להם את נקודת המבט של המבוגרים, אבל גם חשוב לנו לתת להם את המקום להתבטא. אז גם עשינו תחרות כתיבה, גם יש לנו את הכתבים הצעירים, שבכל גיליון יש לנו כתבה של כתב צעיר, וגם אנחנו לומדים את זה בעצם בדרך, באופן שהם שואלים את השאלות, הנושאים שהם מציעים, אנחנו לומדים את נקודת המבט שלהם ומה מעניין אותם. זה בהחלט, בהחלט נפלא. אני חוזר אלייך, נופיה. מי בעצם היום הכותבים העיקריים שמובילים אצלכם את העיתון? בדיוק עכשיו גלילה רון פדר, עמיתי, הצטרפה אלינו לסיפור חדש שהיא כותבת. בהחלט רכש משמעותי וחשוב בעולם הקריאה. אבל הזמן. וחוץ מזה יש לנו כותבים ותיקים, צ'י צ'רקה שעושה קומיקסים ומושי גולסט, וחיים אקשטיין שהוא כותב גם לנוער וגם לילדים, ובאמת נדב נווה מיומנו של אנדרדוס, כן, וכותבת יומנו של ינון, או החיים על פי ינון, שזה מדור מאוד אהוב. ואני חייבת להגיד באמת על המקום של הילדים, שזה פשוט מדהים, ההיענות, באמת, היינו עמומות קצת, עשינו תחרות כתיבה וזה, נחמד, קיבלנו מאות סיפורים. הגמר כבר הסתיים והסיפורים לא מפסיקים להגיע, אנחנו נצטרך לראות איך מתמודדים עם זה. זה מאוד מרגש לראות גם, גם את הקשר של הילדים לעיתון, וגם שבאמת ילדים כותבים וקוראים, וזה חלק מה... בהחלט נפלא. שאני חושבת שילדים הרבה פעמים חיים בתחושה שהם בעולם שלא לגמרי במידות שלהם. תמיד יש את העולם של הגדולים, יש דברים שקורים, יש שם פוליטיקה, כל מיני דברים שהם לא מבינים. אני חושבת שזה שאנחנו נותנים להם מקום שהם מרגישים שהוא שלהם, שיש שם את נקודת המבט שלהם, שיש שם ילדים שדומים להם. אני חושבת שזה נותן להם תחושה של בית, של שייכות. בהחלט זה חשוב. זה אחד הדברים שאנחנו מנסים לעשות. כן. באמת, קודם כל, מי לא גדל עליכם, כן? ממש. מי בית הספר, כיתה א' כבר. ובאמת, אני חושב שאני גם רואה את זה היום עם, אתה יודע, עם אפקט ה-ADHD שככה פושה בכל בית אולי מטבעי הדברים. בהחלט. הדבר הזה של ספר, של ילדים שרואים אפילו את האב או את האם, באים ויושבים עם ספר ולא יושבים עם פלאפון, יש בזה משהו שהוא נורא מרגיע. לפחות אני רואה את זה אצל ה-ADHDים שלי, שהם שיהיו בריאים, כמה יש בזה משהו שהוא באמת ככה מכניס נחת בבית, וזה הספר, יש בו הרבה מעבר רק לריח ולדברים שאנחנו כל כך... אז באמת אני חייבת להגיד על זה מבחינת מה החזון שלנו, או מה אנחנו משתדלות ככה שיהיה במגזין. מצד אחד מאוד חשוב לנו ערכים וארץ ישראל וקבלת האחר, ובאמת ערכים שכאילו חשוב לנו שהעיתון יהיה ערכי, אבל אנחנו רואות גם ערך בקריאה עצמה. זאת אומרת, זה לא רק כלי להעביר ערכים אחרים, אלא גם העובדה שהילד יושב וקורא ונהנה מהקריאה, זה ממש, כן, זאת הצלחה מבחינת נתנו. מדהים. אז עיתון אותיות וילדים חוגג 800 גיליונות, וזה מדהים, ואנחנו שמחים ביחד איתכם. נופיה בר ניצן, טל נוימן, אורחות של העיתון החשוב הזה, שיהיה לכם הצלחה רבה ותמשיכו לעשות טוב. תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו מכאן יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה חוזרים עם עוד כמה עניינים חשובים וטובים, תישארו איתנו. שעה
שלום לכם, עכשיו בוקר בערוץ 14, ממש ממש לקראת סיום, ואנחנו עם קפיצה לאתי שלו, דסק הדיגיטל. נכון, לפני זמן קצר אליעזר ברלנד משוחרר מהכלא, הוא נכנס לשם רק לפני פחות מחודשיים, בגלל עושק של החסידים שלו, ועכשיו הוא משוחרר, 4 חודשים לפני שהיה אמור. אז אליעזר ברלנד יוצא מהכלא. נכון, ציוץ, אני רוצה לברר לכם ציוץ של שירית אביטן כהן מתוך ועדת הפנים היום, שדנה בגבולות של העיר חריש. אז חק אוסמה סעדי מגיב לראש העיר חריש ואומר לו, רוצים שנעבוד ביחד, אבל לא שתכבשו אותנו. זאת אומרת, לשיטת הרשימה המשותפת, ישראל כובשת באשר היא, גם בתוך הקו הירוק, חריש זה בתוך הקו הירוק. מה שנקרא, שלנו בהצלחה. ממש כך. דיברנו מקודם עם יוחאי דמרי, והוא אומר לנו, אנחנו מתנחלים בחיפה, בלוד, ברמלה, איפה שלא נהיה, אנחנו מתנחלים. כשמשהו יהיה מובן לראשי קברניטי המדינה, אז יהיה יותר קל להתמודד עם זה. אריק, לא פשוט, אה? גם חריש זה התנחלות, דרך אגב, רק תרשום. גם בדגן, תשמע, זה התנחלות. אין פה שאלה בכלל. ממש כך. לא יאומן. אבל אנחנו ממשיכים לעסוק עם אנשים שעושים טוב, ובעניין הבא בהחלט עושים טוב מאוד. חולים נוירולוגיים שסובלים מריור בלתי רצוני נעזרים בהזרקת בוטוקס לעצירת הריור. שני רופאים מיוחדים מאוד החליטו לעשות זאת בהתנדבות ולטפל בהם. אנחנו רוצים לשוחח עם אחד מהם, והוא הדוקטור משה חייצ'יק, מומחה לכירורגיית אף אוזן גרון ילדים במרכז הרפואי ארם. שלום לך. שלום, בוקר טוב. אז בעצם אנחנו מדברים על תופעה מאוד מאוד לא פשוטה ולא נעימה. תנסה קצת להרחיב. דבר ראשון, מדובר בתופעה מאוד מטרידה שקיימת אצל הרבה חולים במגוון מאוד גדול של מחלות נוירולוגיות, כדוגמת CP, שיתוק מוחין, ALS, ועוד הרבה מצבים שונים ומשונים, שחלק מהמכנה המשותף אצל הרבה מהאנשים, שיש תופעת לוואי של ריור, הכוונה של הפרשת רוק יתרה, ברמה שגורמת פשוט להרטבה של הסנטר, צוואר ואפילו חולצות, עם צורך תחוף להחליף את זה. ובעצם מתוך האי-נוחות הזאת, הרבה מהחולים שיש להם הרבה בעיות מאוד מורכבות, הרבה יותר מורכבות מהריור עצמו, יש עניין חברתי של אימנעות חברתית, של אי-נעימות חברתית, לא נעים לילד או מבוגר להסתובב עם חולצה וסנטר רטובים מרוק. ומתוך המקום הזה אנחנו נכנסנו לתמונה. בעצם כשאתה אומר אנחנו, אתה מצטרף ומצטרף גם את הדוקטור מאירסדוף, שהוא מייעץ לחולים, נכון? אנחנו זה דוקטור מאירסדוף, שמוליק מאירסדוף היקר, שהוא רופא מומחה להדמיה, עם התמחות ספציפית באולטרסאונד. הוא זה שעוזר לי לכוון אנטומית את המיקום הנכון, ובשיתוף איתו, אני מזריק בוטוקס לתוך בלוטות הרוק, התת-ליסטיות. זו פעולה שנעשית בהרדמה מקומית, לוקחת דקות ספורות. בעצם מידת הכאב דומה או מזכירה כאב של בדיקת דם. לפעמים הקונוטציה היא קצת יותר מפחידה, שאנשים ניגשים אליהם לצוואר עם מחט, אבל מבחינת הכאב זו אותה רמה של כאב. לוקח דקות ספורות, כמו שאמרתי, ואצל מרבית האנשים מאוד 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 עוזר, מפחית ומשפר מאוד את התופעה. אז בעצם אתה ועמיתך, דוקטור מאירסדורף, החלטתם לעשות את הדבר הזה בהתנדבות מלאה, וזאת על מנת לאפשר חיים נורמליים, אורח חיים תקין לאותם חולים. איזה תגובות אתם שומעים מהמטופלים שלכם? תראה, דבר ראשון, חשוב לי להדגיש שהאנשים שמגיעים אלינו, הם והמשפחות שלהם עסוקים בבעיות בריאותיות מאוד משמעותיות, הרבה יותר מהריור עצמו. ואנחנו החלטנו שאם אנחנו יכולים לעזור למשהו שהוא קשור בפן של השתלבות או חזרה לחיים חברתיים יותר טובים, אז בפינה הקטנה הזאת שלנו, זה מה שאנחנו רוצים לעשות. ועם הזמן הבחנו בזה
הרבה מהמטופלים שבאים אלינו, ביותם חולים כרוניים, המשפחות שלהם הרבה פעמים לא יכולות לעמוד בתשלום של הבדיקה הזאת, של הטיפול הזה, שהוא טיפול פרטי ומאוד יקר. הוא כולל שני רופאים ואת החומר עצמו, את הבוטוקס עצמו. וקופות החולים וחברות הביטוח לא כל כך מכירות בזה, זה לא תחום שמוכר מספיק. ובעצם בשלב שהם מגיעים אלינו, הרבה פעמים הם מה שנקרא על הברכיים כבר בפן הכלכלי, והחלטנו מתוך המקום הזה שמי שידו אינו משגת, ויש לו מעט כאלה, אנחנו לא נחסום את הדרך לטיפול בגלל פן כלכלי, ונאפשר לבוא אלינו חינם אין כסף. החולה או משפחתו רוכשים בעזרתנו את הבוטוקס עצמו, את החומר עצמו שאנחנו קונים בבית החולים בצורה מוזלת מאוד, ואם זה מה שהם יכולים להרשות לעצמם, בזה זה נגמר. הם משלמים רק על החומר עצמו, פשוט והשאר הם אורחים שלנו. יוזמה נפלאה, באמת מיוחד מאוד ויפה מאוד מצדכם. בעצם, אם אינני טועה, אתה יוצא עכשיו מניתוח כזה? אני לא, לא, לא. שוב אני מדגיש, זה פעולה מרפאתית ללא הרדמה. אני לבוש עכשיו על ירוק, כי אני ביום ניתוחים, סיימתי ניתוח של ילד, ומיהרתי לדבר איתכם, כי זה מאוד חשוב לי, מאוד חשוב לי שאנשים ידעו על הפן הזה, ויוצא לדרכי, להמשיך לטפל בעוד ילדים. זה פשוט נפלא. הדוקטור משה חייצ'יק, מומחה לכירורגיית אף אוזן גרון ילדים במרכז הרפואי ארם, תודה רבה לך על הדברים, ואתה וחברך, הדוקטור שמוליק מאירסדורף, תמשיכו לעשות טוב. תודה. תודה רבה לכם על ההזדמנות, תודה. תודה. ואנחנו לקראת סיום עוברים לנושא מעניין מאוד, ספר ראשון שעוסק בגידול כלבים, וזאת ללא כוחנות. את הספר הזה כותבת מאי לייטי כהן, שהיא מאמנת התנהגותית לכלבים, מאיירת ומחברת הספר לראות את הכלב באור אחר. שלום לך מאי. היי, מה נשמע? שלום, שלום, נשמע מצוין. אז בואי תספרי לנו איך הגעת ככה לעולם הכלבים בצורה כזאת מיוחדת. האמת שזה התחיל מהכלב שלי, כמו רוב הסיפורים של רוב המאלפים. בהחלט. אני אימצתי כלב שכשהוא היה גור, הוא חווה המון התעללויות, פצעו אותו בפח זבל עם עוד המון גורים אחרים. האילוף שעשו איתו שם היה אילוף באמצעות כוח, וכשהוא הגיע אליי בעצם הייתה לו בעיות התנהגות מאוד מאוד קשות. ניסינו כל מיני דברים, עד שבסוף החלטתי שאני צריכה ללכת ללמוד התנהגות כלבים כדי לפתור את הבעיות, והגעתי לתחום. אז בעצם את מציגה את השיטה הזאת, לראות את הכלב באור אחר, כך נקרא הספר. מה מיוחד בגישה הזאת לכלבים? מה השיטה הזאת אומרת בעצם? אז בעצם זה באמת הספר הראשון בעברית שעוסק בגידול וחינוך כלבים אומני. ללא כוח, כפייה או הפחדה כחלק מהתהליך למידה. חוץ מזה שכל הספר מאויר לחלוטין, כל המידע מונגש באמצעות האיורים, וזה הופך את כל החוויה באמת לחווייתית ומענה לכל גיל, ואת התרגילים מאוד קלים ליישום. כן. עכשיו אני מנסה לעשות סדר. הרי אנחנו יודעים שחינוך, עולם החינוך, אפילו שאנחנו מדברים על חינוך בני אדם, להבדיל מגני הכלבים, הוא כרוך בגבולות, הוא כרוך לפעמים בהפעלת איזושהי עוצמה וכוחנות. והנה את אומרת לנו, אפשר לחנך את כלבנו, ידידינו הטובים ביותר, בלי להפעיל כוחנות. איך זה עובד? נכון. אז גם בתחום של הילדים, סליחה, היה איזשהו שינוי מאוד מאוד גדול בעשור האחרון ובשנים האחרונות בכלל. ואותו דבר גם בעולם הכלבנות, אנחנו יכולים להציב גבולות בצורה נעימה, בדרך של שיתוף פעולה. אני לא חייבת להיות איזשהו גורם מאיים או מפחיד כדי שהכלב יקשיב לי, זה חלק מהקסם. כן, ואת אומרת בעצם שהשיטה הזאת היא לא רק עוד שיטה כדי להגיע לתוצאה הסופית, היא משנה לגמרי את חיי היומיום ואת היחס והקשר עם הכלב. נכון. כי אנחנו בעצם מתבססים פה המון על עניין של תקשורת, של הבנה מעמיקה של הבעל חיים שנמצא מולנו. הרבה פעמים אני נתקלת בסיטואציות אצל בעלי כלבים או אצל עמותות וכאלה, שכלבים חוזרים לעמותות שוב ושוב ומפתחים בעיות התנהגות שיכלו להימנע אם רק לאנשים היה יותר ידע בתחום הזה. כן, אז העניין הוא בעצם הידע ולהבין ולראות את השיטה הזאת. אז בואי תני לנו אולי
סקירה קצרה, הנושאים העיקריים שבהם עוסק הספר, עם איזה התמודדויות? אוקיי, אז הספר ממש ייקח אתכם למסע בעולם של הכלבים. ממש נתחיל מלהבין איך הם חווים את העולם, חושים, שלבי התפתחות, דרך שפת גוף, איך הם מתקשרים איתנו, איך הם מתקשרים כלבים אחרים, איך הם לומדים, איך ללמד אותם התנהגויות, פחד, חרדה, תזונה, טיפים, אפילו מתכונים קצת לחטיפים וכאלה. אבל יש כלבים שהם יותר נגיד ארסים, לברדור, לעומת... דווקא לברדור ארס? סליחה, אמסטף, לעומת לברדור, שהוא הרבה יותר... נכון, זה חלק מהעניין שהרבה פעמים אנחנו תופסים כלבים שהם קצת יותר גדולים ככלבים שאנחנו צריכים להתייחס אליהם בכוחנות, אבל זה לא נכון. הם כולם יכולים להיות חמאים, אנחנו יכולים לתקשר איתם בצורה הנכונה. גם נוער נושר, את אומרת. כן. זאת אומרת, בעצם לכל סוגי הכלבים הגישה הזאת נכונה ומתאימה? נכון. גם לקשים שבהם? נכון, וגם למאוד מבוגרים. זה מאוד חשוב לדעת. גם כלבים מבוגרים יכולים ללמוד. גם כלבים מבוגרים יכולים ללמוד, וזה חשוב מאוד. אז בעצם הספר שלך הוא לכל בעלי הכלבים, או לבעלי כלבים עם בעיה מסוימת או איזה קושי מסוים? לכל בעלי הכלבים, קודם כל. גם לילדים הוא יכול להיות מדהים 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 בגלל האיורים, ולתת להם יותר ידע ולפתח פה דור חדש שמתייחס אחרת לבעלי חיים סביבה. וגם באופן כללי לכולם, הרי כלבים חולקים איתנו את העולם בדרך הכי קרובה שיש, גם אם אנחנו לא מגדלים אותם באופן ישיר, אז זה חשוב שנדע עליהם יותר. בהחלט כך. אז הספר שלך בעצם כבר יצא לאור? אפשר כבר לרכוש אותו? הוא עוד לא יצא לאור, אבל הוא נמצא כרגע בקמפיין Head Start, אז אפשר לרכוש אותו במסגרת הקמפיין במחיר מוזל ומוקדם, וככה גם לעזור לו לצאת לאור בעצם. זה הכל או כלום, ככה שאם אנחנו לא נגיע ל-100% בזמן, אז הפרויקט עוד יישאר במגירה, אבל אם אנחנו כן נגיע ל-100% בזמן, אז הספר הזה יצא, ובאמת נוכל לעשות פה איזשהו שינוי משמעותי בתרבות הכלבים. אז פרויקט Head Start לספר החשוב, לראות את הכלב באור אחר, גישה חינוכית לטיפול בכלבים, שהיא לא כוחנית, אישה נעימה וטובה. אז אם אתם בעלי כלבים, וגם אם לא, חשוב מאוד שתהיו שותפים בעניין הנפלא הזה. ואנחנו באמת מודים לך, מאי לייטי כהן, שאת מאמנת התנהגותית לכלבים, ומחבר את הספר, לראות את הכלב באור אחר. תודה רבה לך. תודה לך. ממש תודה. הרי, חוזרים לבני האדם, ולצרות שהם עושים. השאלה, איך מחנכים אותם? איך מחנכים אותם? שאלה טובה, צריך לשאול את מערכת החינוך, איפה טעיתם? יש מנכ"לית חדשה. כן, תקווה חדשה. תקווה חדשה, בהחלט כך. יש עוד הרבה עניינים שאנחנו צריכים להתעסק בהם ולהבין בעצם איך אנחנו מתמודדים. המערכת הפוליטית לא נחה לרגע. והאתגרים החדשים, אני חושב שהזן האומיקרון הנוכחי הולך לזמן לא רק בעיות בריאותיות, אלא גם עניינים פוליטיים רבים. מאוד מקווה שהוא לא יתפשט, אבל אם וכאשר יתפרץ פה גל נוסף של קורונה, זה ישפיע על כל המערכת. ישפיע על כל המערכת, אבל המערכת מושפעת גם הרבה מאוד דברים אחרים שצריך לבוא ולזכור. עם כל הכבוד לקורונה ולנגיף הזה, אנחנו רואים פה נגיפים פוליטיים ומדיניים מאוד משמעותיים, שהם לא פחות מפחידים, יותר מפחידים, כי אתה יודע, בסוף הפרבולה הזאת, גם החלק הזה, כמו שהוא בא, ככה הוא ילך. אבל הדברים האלה יש להם השלכות להרבה מאוד שנים חלילה. וברשותך, אם אפשר לסיום, כן. ברוח שחרורו של הלאומן, הטרוריסט, האנטישמי, רעד צהל היום בבוקר, כן. אני אשמח רק לקרוא חלק מדבריו, ואני פשוט רוצה לתת לו קרדיט מלא, שחלילה לא תהיה פה בעיה של קרדיטציה. כן. העושקים, הפושעים, מפגיזי המסגדים, שוחטי הנשים, הערות והתינוקות, הוי, הגזלנים, אתם חיידקי כל הזמנים. הבורא גזר עליכם להיות קופים מפסידים. הניצחון שייך למוסלמים, מהנילוס עד הפרת, זה חברו הטוב של מנסור עבאס. השייח ראאד סלאח, שהשתחרר השבוע באבון הסתה. השתחרר באום אל-פחם לכל תרועה של מאות תושבים, ובאהדה גדולה ופוליטיקאים, באמת שמחה גדולה במגזר הערבי. אותה אום אל-פחם, שמקבלת כמובן את כל התקציבים ממדינת ישראל, חלק ערים ממדינת ישראל, זה מה שראינו היום בבוקר. כן, אלו דבריו. אני רוצה לשאול אותך, אריק, אם אתה כבר מזכיר את העניין הזה. מאז העברת התקציב לפני כמה שבועות, יש כל מיני נושאים נפיצים שעולים פתאום לדיון, מאבקים פנימיים בתוך הקואליציה. יש נושא לדעתך שיכול לגרום להפלת הממשלה?
נושא שיכול לגרום לפלט ממשלה, אני חושב שזה משהו שהוא צריך לקרות מבחוץ. דבר אקוטי שיכול להפיל ויפיל את הממשלה הזאת זה עניין ביטחוני. אבל אני חושב שאפילו בין חמאס לבין התנועה האסלאמית הדרומית, יש איזושהי הבנה שכרגע מה שאנחנו מקבלים מתוך מדינת ישראל, זה לא משהו שאנחנו נוכל לקבל באמצעות לחימה מבחוץ. כרגע הקלפים לגמרי אצל הערבים. אריק בלומברג, יועץ תקשורת, תודה לך שהיית איתנו כאן בשעה הזאת וליווית אותנו. מודים שוב לאתי שלו מדסק הדיגיטל של ערוץ 14. אנחנו מסיימים את התוכנית שלנו.